נסענו. ואני חושב שאנחנו באוויר, ערב טוב, אהוד. ערב טוב, יגאל, מה נשמע? מצוין, ככה, אתה יודע, כשאנחנו לא נדבר רק אחד עם השני נטו, אנחנו ממש נעשה איזושהי ככה המתנה קצרה ונראה שאנשים מצטרפים אלינו, אבל אתה יודע, יהיה רעיון אפילו הרבה יותר טוב לבדוק שאנחנו בשידור. אז ביחד איתך, אני אכנס עכשיו דרך המכשיר הסלולרי שלי לקבוצת אמזון נונסטופ, ואני אראה את עצמנו, הנה אנחנו בשידור, איזה יופי אנחנו נראים היום מאוד. טוב, במקרה שלך זה תמיד, אז תשמע, אתה שומע אותי? אני שומע אותך מעולה, אתה שומע אותי? אני שומע ורואה אותך מצוין, אני גם אשמח לשמוע אם יש לנו צופים, מצטרפים, אנשים שכבר נמצאים ככה, אנשים שישבו וחיכו ללייב הזה ורוצים להשאיר את הידע שלהם היום, בכל מה שקשור לעולם הפרסום ולכל החידושים שיש באמזון ויש לא מעטים, אז אנשים אם אתם איתנו פה ואתם כבר נמצאים בתוך הלייב, אני ממש אשמח לשמוע מכם שאתם שומעים ורואים אותנו מצוין, אם אתם לא שומעים טוב תגידו. כן, אני רואה שכבר לאט לאט אנשים מתחילים להצטרף אלינו, הנה יש פה את הצופים הראשונים, כלומר שאנחנו נחכה מספר שניות עד שהם יענו לנו, כי התקשורת בינינו היא בדילי של מספר שניות, מה לעשות, הטכנולוגיה היום מפותחת, אבל לא הכל עובד כמו שהיינו מצפים, אבל זה עדיין טוב ומצוין בשבילנו, אני רואה שאנשים מצטרפים, אני רואה שירות כותבת לנו בהצלחה, ואני רואה שעוד אנשים צופים בלייב הזה, אז חברים, שוב, אם אתם רואים ושומעים אותנו, אני ממש אשמח לשמוע שהאיכות טובה והכל ברור. אהוד, מה שלומך? בסדר, אני בדיוק מנסה לחשוב מה לכתוב בשאר שלי ללייב הזה. כתבתי, עולים ללייב עם טיפים על וידאו, ו... עם טיפים על וידאו, בוא נעשה את זה ככה. ו... שמע, אתה צנוע, אני חייב להגיד לך, טיפים על וידאו, כן, שמע, זה יכול להסתכם בחמש דקות של שיחה, שמו יש וידאו, תעשו אותו מספיק אטרקטיבי, ותציגו אותו. דברים מעניינים לספר. אני חושב שזה הולך קצת יותר מעניין מסתם טיפים על וידאו, אבל כן, לך על זה, בוא תשתף את הלייב הזה, ואתה יודע מה, הבאת לי כבר היום טוב, זה משהו שם. אני מוסיף את המילה מרתק, עולים אליו מרתק. עם טיפים על וידאו. מרתק זה, מרתק זה יהיה שובר שוויון, זה מה שישנה את כל התמונה. טיפים על וידאו, ואיך למקסם את השימוש בו באמזון. פצצה, אז אנחנו עושים את זה ביחד, וחברים, אתם יודעים מה, אהוד נתן פה רעיון מצוין, למה שעוד אנשים לא ייהנו מהתוכן הנפלא שאנחנו הולכים להציג היום, ולמה שאנחנו נשמור אותו רק לעצמנו, בואו נעשה שיירים בכמה שיותר קבוצות, אני אקח ממש שנייה ועשה את זה גם בקבוצות שלי ובפרופיל האישי שלי, ואנחנו נתחיל ממש בעוד כמה דקות, עכשיו אני אכנס להדממה של 20 שניות, כי כבר מי שמכיר את הלייבים שלי יודע שאני לא יכול לבצע שתי פעולות במקביל, אז אם אתה רוצה ככה, אתה יודע, לדבר ולספר מה שבינתיים אתה מוזמן, ואם לא, אנחנו... זה פשוט פעם ראשונה בשבילי שאני עושה כזה לייב ועושה גם שייר, והוא עשה לי סוג של... מסיבת צפייה כזו, אז אני לא מכיר את זה, אני מאמין שזה כנראה... אנחנו במסיבה, אני לא עשיתי את זה אף פעם כמסיבה, אצלי זה תמיד סתם לייב, אתה רק הגעת לקבוצה... והוא עשה לי פופקורנים כאלה שאפשר לגעת פופקורן, אבל אני רואה ככה אמיר קספי ג'וינט ואיתמר אלפרט וויקטוריה ויעל גרף, אני רואה ממש חברים שלי שמצטרפים ללייב, אז כל החברים שלי ממש מוזמנים וממש כיף ככה לצפות ב... במה שאנחנו הולכים לעשות פה ולספר עליו וכל הדברים שקשורים בעצם לוידאו, ואני ככה אתן לכם איזושהי הצצה לתוך העולם של, אני מתעסק הרבה מאוד בהפקות וידאו כבר הרבה מאוד שנים ובתחום הזה של וידאו, ואנחנו ככה נציץ ואנחנו ננסה להבין איך אני רואה את הוידאו בעולם ואיך הוא בעצם משתלט על כל עולם השיווק והפרסום. יש הרבה אנשים מגל, גם אני רואה שהם שחשבו למכור באמזון, או חשבו לשווק במקומות אחרים, אז דווקא מה שאני אספר יכול לעניין אנשים, גם אם הם לא מוכרים באמזון, איזה כיף גדול, אז ככה, אתה יודע, הצצה לתוך הראש המנטלייזרי שלי, קצת עם תפיסת העולם של איך המוח האנשים. עולם השיווק והפרסום בוידאו בכלל לא מתרכז רק באמזון, אלא נכון לכל עסק ולכל עולם אינטרנטי פיזי שאנחנו יכולים לחשוב עליו היום, ואגב אני רואה כבר כמות מאוד מאוד יפה של צופים שהצטרפה אלינו, ואני חושב שכבר אנחנו יכולים לאט לאט להתחיל לטפטף רמזים על מה אנחנו נדבר היום, אז ערב טוב קבוצת אמזון נונסטופ, אחרי שעשינו לייבים, אחרי שעשינו שיירים, ואחרי שקצת סיפרנו ממש בטפטופים על מה אנחנו הולכים לדבר היום, אני רוצה ככה באופן רשמי יותר פורמלי להגיד
תודה רבה לרות סגב, שפינה מהזמן שלו והצטרף אלינו ללייב מרתק בנושא פרסום בווידאו באמזון, אחר כל החידושים האחרונים שעברו על הפלטפורמה הזאת בחודשים האחרונים, וכיצד אנחנו יכולים לנצל את החידושים האלה לטובת מקסום והגדלת הרווחים שלנו באותה פלטפורמה שכולנו מכירים. אז חברים, אהוד, תשמע, זה כיף שאתה פה, אתה יודע, אני רוצה לספר איזשהו סיפור אישי קטן כזה, היום הרבה אנשים מכירים אותי, וכבר, אתה יודע, גם אני ככה נתקל ורואה הרבה חברים שצופים ומפרגנים, וזה ממש כיף, אבל לפני משהו כמו 3-4 שנים, שהייתי ממש ככה בתחילת דרכי ובחיתולי המסחר האלקטרוני, אצלך, בבית קפה, ברחוב אבן גבירול, היינו נפגשים פעם בשבוע, פעם בשבועיים, ודנים בכל הנושאים הקשורים לאמזון באופן ישיר או באופן עקיף, ואני חייב לך תודה, אני חושב שלא דיברתי איתך ולא אמרתי לך את זה מאז, ואני לא יודע כמה אתה זוכר, אבל הרבה מהידע והרבה מהמקצועיות שיש לי היום, זה בזכות אותם מפגשים ובזכות זה, שאתה אגב אחד מחלוצי המסחר אמזון בישראל, אני לא יודע מתי התחלת, תכף תספר את הסיפור שלך, אבל אתה באמת הצלחת לכוון לא מעט אנשים בתוך ההצלחה שלהם, אז קודם כל תודה, ודבר שני, תודה רבה לך על הלייב הזה שאתה משתתף בו היום, ונותן לנו את הידע שלך. אז כיף גדול. באמת כיף, כיף לשמוע ככה, אני כבר לא זוכר את המפגשים שהיו לפני כל כך הרבה שנים, כשעוד היינו היחידים שמכרנו באמזון, ועוד אף אחד לא ידע בכלל מה אמזון בארץ, וכשהיית אומר לאנשים אמזון, הם אומרים, זה היער הזה שיש ב... ה-Rainforest, אבל כן, בהחלט עברנו הרבה מאוד דברים, וניסינו לעשות מאסטרמיינדים כשעוד היינו בודדים במערכה, עוד לפני שמי חלם שזה יפרוץ ויהפוך להיות כזה סוג של סטטוס קוו בינלאומי, ובטח שפה בארץ ככה, עם המון המון אנשים. אז כיף גדול, ובאמת כל הנושא הזה שאנחנו ניכנס אליו עכשיו, כי אני רואה שבאמת הרבה מאוד אנשים הצטרפו, ובאמת ברוכים הבאים כולם, בעיקר כל החברים שלי שגם הצטרפו ללייב הזה, שממש כיף לראות אתכם פה איתנו. אנחנו נדבר על זה עכשיו, אנחנו נדבר על כל מיני דברים מאוד מאוד מעניינים, ואתה יודע, נראה לי שאני אקח את זה כבר ואני אתחיל להסביר לאנשים פחות או יותר מה הולך לקרות פה, כדי שבאמת הם ידעו מי אני ומה אני. אתה רוצה לשתף את המצגת? מה אתה אומר שככה הם יראו? אני אשתף את המצגת, לפני שאנחנו נתחיל, אנחנו ממש ניגשים כבר לעניינים, אנחנו 8 דקות לאחר תחילת הלייב, אני חושב שזה זמן מצוין, כל מי שיש רץ להכין לעצמו כוס קפה או כוס תה או כבר, הנה, אתה בדיוק שלוגם לך מהתה שלך, אז כולם כבר... בזמן שלוגם מהתה, אני גם אגיד תודה לנועה, אני רואה שנועה בדיוק כותבת פה, אין על הוידאו של אהוד סגב, אז נועה באמת עשיתי לה הפקה למוצר שלה, אז נועה, תודה. כיף לשמוע. איזה כיף לדעת שיש תוצאות. אגב, אני רואה רק את ההתכתבויות ואת התגובות של הצופים שנמצאים בקבוצת אמזון נונסטופ. לכן, חברים, מי שרוצה לשאול שאלות, אתם מוזמנים להפנות שאלות לאהוד, לא כל יום הוא יושב איתנו פה. כל שאלה בכל נושא שקשור באופן ישיר או עקיף לנושא הפרסום והווידאו באמזון, אני אעשה עצירות מדי פעם ואני אפנה אליו את השאלות, ואני שוב חוזר על עצמי, אני לא יכול לראות את השאלות שנשאלות כתגובות דרך פוסטים ששותפו, אלא אך ורק דרך קבוצת אמזון נונסטופ, אתם מוזמנים להצטרף, אנחנו נאשר אתכם בלייב. אז כן, חברים, אנחנו מתחילים עכשיו עם השיתוף של המצגת הנפלאה שאהוד הכין לנו, אני במקרה כבר ראיתי ונחשפתי לנושא ולעניין הזה, ואני חייב להגיד לכם שנהניתי מאוד, אז מחכה לכם ככה איזשהו סשן מאוד מאוד נחמד, ויאללה, בואו נתחיל. אז יגאל, קודם כל תודה, ובאמת אני רוצה לציין חבר'ה שאתם מוזמנים לכתוב הערות ושאלות, ובאמת תנצלו את הפלטפורמה.
בדיקה שבאמת תראה לכם איך המוח שלנו משפיע כל כך על, על מה ש, על מה שקורה לנו בתוך ה, בתוך הראש, על דברים שקורים. אני הולך להראות לכם איזשהו עיגול עם הלוגו שלי, ובואו נראה אם זה יעבוד. מה שאתם רואים עכשיו זה את הלוגו שלי של המנטלייזר, איתו אני מופיע בכל העולם, ובעצם יש בו פשוט כדורים קטנים וכחולים שמרצדים להם על המסך, ופשוט קופצים להם מול העיניים. ועכשיו אני רוצה שפשוט תיקחו נשימה עמוקה פנימה, ותוציאו אותה החוצה, ואתם הולכים להיות מאוד מאוד מופתעים ממה שקורה. מרגע זה, כל פעם שתנשמו פנימה, הכדורים הכחולים יסתובבו לכיוון אחד, וכשאתם תוציאו את הנשימה החוצה, הכדורים יסתובבו לכיוון השני. עכשיו אני רוצה שתעשו את זה, תנשמו פנימה, והחוצה. פנימה, והחוצה. ושימו לב שכל פעם שאתם משנים את הנשימה שלכם, אתם תראו שהכדורים פשוט זזים לכיוון אחר. הנשימה שלכם, של כל אחד ואחד מכם, תשלוט בכיוון של הסיבוב של הכדורים האלה. אם תנשמו יותר מהר פנימה ויותר מהר החוצה, אתם תראו איך הם פשוט משתנים בהתאם לקצב שהמוח שלכם קובע. כלומר, היכולת של המוח שלנו לנתח דברים היא נורא נורא מושפעת מאיך שאנחנו רואים את הדברים, ואיך אנחנו רוצים לראות את הדברים. עכשיו, אני יכול לדבר איתכם תוך כדי שאתם עושים את זה, ולהשאיל לכם עוד כל מיני מחשבות לתוך הראש, אבל אני לא אעשה את זה. אני רוצה דווקא לשאול אתכם, מה קורה כשאתם שומעים משהו, מה קורה כשאתם רואים משהו, ואיך אנחנו בעצם זוכרים את הדברים האלה, תוך כדי שאנחנו צפים בהם. אז קודם כל, אני מקווה שאתם כבר רואים כמה המוח שלנו נשלט על ידי דברים ויזואליים, ועכשיו אנחנו נדבר לשנייה אחת על האחוזים בשביל להבין למה אני כל כך מעריץ את הנושא של וידאו. בגלל שאם אנחנו שומעים משהו, נניח שדיברנו, אפילו הם מאוד מאוד בסיסיים, בגלל שיש הרבה אנשים, ככה יגאל אמר לי שיש אנשים שהם גם בתחילת הדרך, אז ככה אנחנו... אתה שומע אותי? אתה שומע אותי, יגאל? לא, אני לא חושב ששומעים אותנו. כן? אני רואה לבבות עולים, ואצלי בזה אני רואה קצת לבבות וכאלה, אז שומעים אותנו? אם שומעים אותנו, רק תעדכנו אותנו. תגיד לי רק אם אתה שומע אותי? אותך אני שומע. יופי, כי אני מקבל דיווחים מכל מיני אנשים שאומרים שלא שומעים, אז פשוט עצרתי את השצב דיבור, בוא נמתין כמה שניות ונראה באמת שאנשים מצליחים לשמוע אותנו עכשיו. זה יהיה מעולה לשתות קצת. חברים, אני ממש אשמח לשמוע, כי מדברים פה דברים מאוד מאוד מעניינים ומאוד מאוד חשובים, אז ממש ישמח אותי לשמוע ששומעים אותנו כמו שצריך, אז תגובות יתקבלו בברכה בצ'אט שלנו. אז אני ככה רוצה לראות, אני גם מסתכל, יש לי...
חברה אחת פה כותבת לי מרב שזה נתקע לה, והיא ככה זה, אבל הנה, היא כותבת עכשיו, חזרו לשמוע. יופי, מרב אומרת שחזרו. בואו נעשה איזשהו דיל, אגב, אני חייב להתוודות, אתה יודע, אנחנו ככה באווירה אינטימית, אז אני לא אשחק אותה עכשיו חדשות ערוץ 2, שיש להם איזושהי תקלה טכנית, אלא פשוט אספר שאני עובד היום עם תוכנה שנקראת בי-לייב, ובדיוק היום בבוקר הם הוציאו את גרסת הבטא שלהם, ואנחנו נמצאים עכשיו ממש, אני ואתה, בתוך המסגרת של הגרסה הזאת, וכנראה שאלו הם חבלי לידה של המערכת הזאת שהכניסה באמת תיקונים נפלאים, אבל קצת בעיות טכניות. אז בבקשה מכם, אם אנחנו מפסיקים לשמוע אותנו, אנא מכם, מיד תעצרו אותנו ותגידו לנו שאנחנו צריכים לשפר את השידור, ואם צריך אנחנו גם נתחיל את הלייב מההתחלה, שוב, לא מההתחלה, אבל פשוט נעשה איזשהו פתרון קסם, שלימדו אותי בכל מוקדי הטלפוניה והכבלים, פשוט תעשה ריסטארט והכל יחזור להיות כמו שזה צריך. טוב, אני מחזיר את המצגת, אני מוריד את עצמי, כי אני כרגע... בסדר גמור. אז אני ככה רואה גם הרבה אנשים שמצטרפים למסיבת וואץ' פארטי שעשיתי, שזה כיף, זה פעם ראשונה שאני עושה את זה ככה, משתתף בלייב ומעלה את זה כוואץ' פארטי, אבל אני רוצה להגיד שלום לעמית רוזנטל ולרובן ולמירב ולאולגה וליואב צור, דלית, אילנה דיין, נועה, באמת, עדס לוגסי, שמואל גולדשטיין, מירב וזיאל, הרבה מאוד חברים שלי שככה הצטרפו ללייב הזה, אז כיף לי שאתם פה איתנו, ואתם רואים את המצגת, זה אפילו שאני לא אתרגש יותר מדי, ואז בכלל אני אתחיל לגמגם. אבל בואו נחזור לענייננו, אז בואו נחשוב רגע על אמזון בעצם כאיזושהי פלטפורמה שמאפשרת לנו למכור מוצרים, ונבין עוד רגע גם איך הכל מתחבר, כי מה שאני הולך ללמד אתכם, או לדבר איתכם עליו, זה אחד הדברים שהוא פשוט נכונים לכל סוגי השיווק, שאנחנו מתעסקים בעצם בדיגיטלי. כל משהו שהוא בעצם שיווק דיגיטלי, הוא משתמש במדיה, זה איזשהו אלמנט שהוא נורא נורא חשוב, ובאמת זה משהו שחקרתי ולמדתי אותו בשנים האחרונות. אז כפי שדיברנו, 20% ממה שאנחנו שומעים אנחנו זוכרים, 30% ממה שאנחנו רואים אנחנו זוכרים, אבל 70% ממה שאנחנו שומעים ורואים ביחד, משאיר אצלנו כזה אימפקט גדול, ואני בטוח שרובכם יכולים להתחבר לזה. ובגלל זה אני רוצה לשאול אתכם, מה בעצם מעלה המרות בליסט? אז בכמה מילים, ברגע שיש לנו איזשהו מוצר ואנחנו משווקים אותו, אז אנחנו מציגים אותו באמזון לצורך העניין, כי אמזון זה בעצם כמו קטלוג המוצרים הגדול ביותר בעולם, נכון? ואנחנו רוצים שהמוצר שלנו יירכש על ידי כמה שיותר אנשים. והמרה זה בעצם כאשר מישהו נכנס לתוך אמזון, הסתכל על מספר מוצרים, נכנס למוצר שלנו ובחר לרכוש את המוצר שלנו ולא מוצר של מישהו אחר, כלומר המרנו אותו למחירה, ובעצם אנחנו תמיד מנסים לבדוק מה יעלה את ההמרות בכל מוצר שאנחנו מוכרים. שוב, ליסט זה אותו עמוד בקטלוג שהוא פשוט נמצא באמזון. אז אני הולך להראות לכם עכשיו בעצם איזה מספר שקופיות, ואני רוצה שתחוו יחד איתי את החוויה של כל אחת מהשקופיות האלה, ואנחנו מיד נקפוץ לתוך זה, ואנחנו נתחיל מהחוויה הראשונה הזו. אז אנחנו רואים פה פרסומת, אגב, אין שום קשר בין הווירוס שקורה עכשיו בסין לבין... מצאת לך פתיחת זמן לדוגמה הזאת, באמת, כל כך משעשע אותי, כי זה באמת מצגת שהכנתי מבעוד מועד לפני מספר שבועות, הצגתי אותה במקום מאוד מצומצם פעם אחת, אבל זה פשוט נורא משעשע אותי שלך. בהחלט, משה, תשומת לב, בוא נמשיך. אוי, זה נהדר, זה נהדר, תראה מה זה, תמיד אני אומר, God is the DJ, אז הנה, אלוהים הוא ה-DJ, והוא לא סתם, this is living. זה מדהים, זה מדהים שזה מה שעלה. וחבר'ה, באמת, זה מצגת מלפני מספר שבועות, עוד לא חלמו שיהיה את הקורונה הזה, אבל תראו, באמת, הפרסומת הזאת, זה נקרא לחיות, ואנחנו רואים את קורונה, ואנחנו רואים את החוף המדהים הזה, זה גדול, זה פשוט גדול. אפילו לא חשבתי על זה, אני רואה את זה עכשיו, אני חושב על זה בפעם הראשונה, אבל זה בהחלט נקרא לחיות. אבל זה שקופית נהדרת, ואנחנו נראה עכשיו עוד שקופית, דווקא של קוקה קולה. אנחנו רואים את קוקה קולה, אנחנו רואים את הפרסומת הזו, אני רוצה שתשימו לב לבחורה הזאת, שפותחת את הפה שלה בהתלהבות, ומאחורי עוד איזה בלונדינית יפה, והגבר הצעיר הזה והמסוכס ששותה לו את הקולה, והוא ממש ממש מאושר, ואנחנו נעבור לעוד פרסומת שרצה לפני הרבה מאוד שנים, אבל היא הייתה כל כך חזקה, והיא מאוד מאוד דומיננטית, אני ככה זוכר אותה ממש טוב, זה הפרסומת של אפל, שבאמת... זה למשל צולם באיזה סאבוי או משהו, אני אוהב הרבה זמן, אבל באמת הם לקחו את הנושא הזה לנקסט לבל, של באמת להראות את האייפוד, אם אתם זוכרים, שאז, לפני שהכניסו לנו את זה לטלפונים, ולהציג בעצם כמה
כמה שהאנשים בעצם חווים את החוויה דרך דרך המכשיר הזה. עכשיו, את המצגת הזו אני בניתי להרצאה פרונטלית, ובאמת ככה הייתי יכול לדבר עם הקהל ולשאול אותם מה הם חווים מהתמונות האלה, ואני באמת רוצה לשאול אתכם בבית, ואני לא יודע אם אפשר לראות את התגובות שלכם, אני אציץ ככה לראות באמת את אני רוצה לראות את המצגת אצלכם פה, אוקיי, אז אני רואה שאתם יכולים להגיב פה, אני כן רואה שככה אתם כותבים כל מיני דברים, אז אתם מוזמנים להגיד לי בצ'אט מה אתם חווים, או מה בעצם הדבר הכי משמעותי בסליידים האלה שאתם רואים על המסך, מה בעצם גורם לסליידים האלה, לפרסומות האלה, לעבוד יותר טוב נניח מפרסומים אחרים או דברים אחרים, אם אתם יכולים לכתוב, אז זה יהיה נהדר, כי אני יכול לקרוא את מה שאתם כותבים פה, או להגיד לי למה אתם חושבים, למה אני בעצם מציג לכם את התמונות האלה, להזכיחם, זה רק לראות בעיניים, נכון? דיברנו על זה כשרואים משהו, אנחנו זוכרים 30% ממנו, לעומת שכששומעים זה רק 20%. אבל אם מישהו יכול לכתוב לי בצ'אט, אגב, תודה ללבבות בזה והלייקים, אני מאוד מעריך את זה בצ'אט שלי. וככה אני יודע שיש גם דיליי בין מה שאנחנו מדברים ומה שרואים, אז אני ככה רוצה לראות אם איזה מישהו כותב, אבל אני רואה שבינתיים עוד אין תגובות ספציפיות בצ'אט, אז אני באמת אקח את זה לנקסט לבל, ואני אסביר לכם בעצם את הדבר החשוב בזה, ולמה אני מציג לכם את הדברים האלה. בגלל שאנשים לא קונים מוצר, אוקיי? נורא חשוב לי שתבינו את זה, כי זה בעצם החוק מספר אחד, שכשאני מלמד אנשים מה זה בעצם שיווק, ואיך בעצם אנחנו מוכרים אפילו קרח לאסקימוסים, התשובה היא בעצם שאנשים לא קונים מוצרים. אף אחד לא קונה מוצר. מוצר הוא לא בעצם משהו שאתה רוצה באמת. המוצר הוא בעצם פתרון למשהו. אחד הדברים שהמון המון אנשי שיווק אומרים, זה שאתה קונה למשל מקדחה, אז אתה לא באמת קונה מקדחה, אתה בעצם קונה את אותו חור בקיר שאתה צריך, ולמה אתה צריך אותו? אתה צריך אותו בשביל להכניס לשם את הדיבל, ושם את הבורג, אבל אתה גם לא קונה את זה בשביל הדיבל, אתה לא קונה את זה בשביל הבורג, אתה קונה את זה בשביל אותה תמונה שתשב לך בסלון, וככה תגרום לסלון שלך להיות הרבה יותר יפה, וגם את זה אתה לא קונה באמת, את התמונה בשביל שהיא תשב בסלון, אתה בעצם קונה את זה בשביל שאשתך תפסיק להטריד אותך כבר ולהגיד לך, נו מתי אתה תתלה כבר את התמונה הזאת בסלון? ואנחנו צריכים להבין שאנשים לא קונים מוצרים, מוצר זה כלום, זה לא מעניין אף אחד, המוצר עצמו הוא לא מעניין אף אחד, הדבר היחיד שבאמת מעניין, בעיקר אותנו כמשווקים, זה בעצם את הפתרון שאנחנו מוכנים לבן אדם, את התחושה הזו שתהיה לאותו אדם אחרי שהוא ירכוש את המוצר הזה. ברבה מאוד פעמים כשאני מדבר על שיווק, אני אומר, בעצם מה זה שיווק? מה זה שיווק? שיווק מבחינתי זה סוג של, זה כמו סוג של גשר. והגשר הזה בעצם מחבר את הבן אדם מאיפה שהוא נמצא היום, לאיפה שאתה רוצה שהוא יהיה אחרי שהוא ירכוש את המוצר שלך. אתה בעצם מספק את הגשר הזה. אם אתה מצליח לגרום לאותו אדם לחוות, אפילו לכמה רגעים, איפה אותו בן אדם יהיה אחרי שיהיה לו את המוצר, אתה נותן לו את אותה הרגשה, את אותו סיפוק, את אותו דבר שהוא מחפש, זאת אומרת, עונה לו על איזשהו כאב שיש לו, איזשהו צורך, שם מסתתר השיווק, זה סוד השיווק הכי גדול בעולם. ואם אני מסתכל על התמונה הזו סתם של האייפודים של פעם, שזה פרסום באמת לפני המון המון שנים, אנחנו רואים בדיוק את הקהל הזה, את הקהל שאפל כל כך רצו to capture, לתפוס אותם. החוויה הזו של חופש, שלא משנה מי אתה, הם השתמשו בסילואטים שחורים, צלליות של אנשים, אבל אתה רוצה להיות הבן אדם הזה, אתה רוצה להיות אותו אחד שהוא חופשי ממעצורים, שהוא בעצם משתלט על העולם, אוכל את העולם, הכל. ובעצם זה מביא אותי לנקודה הכי הכי משמעותית בסיפור הזה. אני רוצה שתסתכלו על הפרסמות האלה, אני רוצה שתחוו מה קוקה קולה עושים, מוציאים מיליארדים בשנה על פרסום, ושימו לב, הפרסמות שלהם תמיד, זה טעם החיים, זה החוויה הזו, זה הרגע הזה של האושר, באמצע משחק, שאני לא יודע אפילו איזה משחק זה, תסלחו לי, אתם יודעים, איזה משהו כזה, this is living, אני רואה את הקורונה הזו עם הלימון, ואני רוצה לחוות, אני רוצה להיות שם, הכאב שלי זה שהיום אני תקוע פה במשרד, עם עבודה שאי אפשר בכלל לתאר אותה, ואני רק תנו לי את השקט, את הנחת הזו, ואני אתפוס את הבקבוק קורונה, ואני אשתה אותו, כי זה מה שהביא לי את הנחת. אני רוצה שתראו את הסלייד האחרון ששמתי פה ברצף הזה, וברצף הזה אתם בעצם רואים
מה שאני אומר. תמכרו את הלייפסטייל ולא את המוצר. ואתם רואים באמת את המשקף הזה, וזה יכול להיות סתם פרסומת של משקפי שמש, אבל מי שצילם את המשקפי שמש האלה, תרח לשים גם את, את ההשתקפות של הוויסקי הזה, שמשדר בעצם, אתם יודעים, משהו אחר, הוא באמת הציב את הבן אדם במקום ממש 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 מעניין. אז אני רוצה בעצם לדבר איתכם, זו בעצם תגלית המאה. אני חושב שההבדל הכי הכי משמעותי שקרה באמזון, מהיום שאני התחלתי למכור לפני איזה 6-7 שנים, 8 שנים עוד מעט באמזון, בואו נדבר על המוצרים הפיזיים, כי אני התחלתי למכור ספרים ועברתי למוצרים פיזיים, והתחלנו למכור את המוצרים הפיזיים, עוד לא הייתה תחרות, היינו הראשונים שמכרו מוצרים באמזון, עשינו המון המון כסף, באמת היינו בודדים, היינו ממש ממש בודדים. היום הרי אמזון התפוצץ ויש מיליוני מוכרים, היינו אז אולי כמה עשרות אלפי מוכרים, ובאמת זה היה התקופה הכי מדהימה, בעלה לזהב, ובאמת הרווחנו המון, עד היום אנשים יכולים להרוויח המון באמזון, בתנאי שהם יודעים איך לשווק, לא רק באמזון, באופן כללי. ואלן תומר אגב, ברוך הבא, אני ככה רואה שאתה תיאגת את סמדר, שהוא סמדר גם חברה מהראשונות של אמזון, עבדנו הרבה יחד, אז כיף, סמדר מצטרפת אלינו עכשיו, סמדר אלן גם לך, ולכל השאר, תומר ורוברט וחן ורות ונעמה וסט ואילנה מרוסי ויובל, ובקיצור ברוכים הבאים כולכם, כיף לראות אתכם איתי במסיבת צפייה הזו. אז בעצם אני ככה אעדכן את מי שיצטרף עכשיו, שבעצם אני מדבר על על תגלית המאה, ואיך בעצם מוכרים באמזון, ועל השוני בין המחירות באמזון ובכלל בעולם שלנו היום, כל מי שמתעסק בפרסום ושיווק בעצם תודה סמדר. אז בעצם אני הולך לדבר על תגלית המאה, ותגלית המאה היא מה ששינתה את אמזון מאז לאמזון של היום. אז היינו לוקחים מוצר, נניח היינו לוקחים כוס, ממש כוס זכוכית יפה ומיוחדת, והיינו פשוט מצלמים אותה, עושים הדמיה תלת מימדית, ומרנדרים אותה, ופשוט מציבים את הכוס מכמה זוויות, וזהו, וזה כל מה שהיינו צריכים לעשות, תמונה יפה ככה של הכוס, בתור תמונה ראשית על רקע לבן, כי אמזון היו מתעצבנים אם זה לא היה רק לבן, עדיין, אבל זה היה מוכר, זה היה מוכר, כי אנשים לא ידעו לעשות תמונה כזאת יפה, הם היו מצלמים תמונות מאפנות, או שזה היה פשוט, או שלא היו בכלל תמונות בליסט בכלל נורא, והיינו פשוט מצלמים את התמונה של המוצר ממש יפה, וזה היה מוכר בכמויות אדירות. ככל שהזמן עבר, יותר ויותר אנשים הבינו, שפשוט לשים תמונה של כוס כזו, שצולמה יפה, או עברה איזשהו תהליך תלת מימד כזה, שממוחשב, שהכוס ממש נראית מצטת והכל, כולם עשו את זה, וכשכולם עושים את אותו הדבר, זה מעלה את הרף. Raising the standards, פתאום כולם עושים את זה, ואז פתאום קשה לך לגרום למוצר שלך להיות מאוד מאוד מושך. מה קרה? נאלצנו להבין שאמזון זה כבר לא אותו קטלוג פשוט שאנשים פשוט מדפדפים, אנשים רוצים לראות מעבר לזה, ואז התחלנו להכניס את הנושא שהראיתי לכם עכשיו, שזה בעצם ה-lifestyle, למכור לבן אדם את החוויה של מה יהיה לו כשהוא יקנה את המוצר. ולמה עשינו את זה? עכשיו אני אסביר לכם למה, וזה יהיה לכם כל כך הגיוני שאתם תגידו, זה פשוט ברור. והתשובה היא בגלל שאמזון זה אתר אינטרנטי, ואנשים היו רגילים להגיע לחנות, להרים את הכוס, להקיש בה, להסתכל עליה, לדעת מה הגודל שלה, ופתאום הם לא יכולים לעשות את זה. פתאום כולם התחילו לקנות באינטרנט, ופתאום כולם ממש נכנסים והזמנות הפכו להיות כל כך מהירות. אם פעם היית מזמין משהו באינטרנט ומקבל אותו, אני מדבר על אמריקה כמובן, תוך שבוע, פתאום אמזון שינו את הכללים ואתה מקבל את זה תוך יומיים, ואז הם הפכו את זה, אתה מקבל את זה תוך יום אחד, והיום זה כבר אתה מזמין את זה ואתה מקבל את זה תוך שעה הביתה. אנשים הבינו, חייבים להתחיל להזמין באינטרנט, זה משנה את התמונה. אבל אני רואה כל המוצרים האלה, שכולם נראים לי אותו הדבר, איך אני יודע ממש להרגיש את המוצר, לחוש אותו, לדעת שאני באמת רוצה אותו. ופה נכנסו התמונות לייפסטייל האלה, וזה למעשה חברים, תגלית המאה מבחינתנו באמזון, וזה השינוי הכי משמעותי שעבר באמזון מהימים של אז, שהתחלנו כחלוצים, למה שקורה היום בעצם. אז עכשיו אנחנו מבינים שזה מה שכתבתי, שתגלית המאה זה באמת תמונות לייפסטייל, אבל החוויה הכי גדולה זה שבעצם את התגלית הזו, אנחנו מתרגמים היום, למשהו אחר לגמרי, וגם אמזון מאפשר לנו לעשות את זה, ובכלל כל הרשתות החברתיות וכל מי שמתעסק בשיווק מבין שאם פעם סתם היו מעלים תמונה של מוצר בפייסבוק וזה היה מקבל המון לייקים, אז היום אתה צריך להעלות משהו שיהפוך להיות ויראלי, משהו שיגרום לאנשים לרצות לחוות את המוצר, וזה העולם של לייפסטייל, ופה אני באמת בא ואומר חבר'ה, העולם הזה של הלייפסטייל הופך היום לוידאו, כלומר אנחנו צריכים לעבור ולהפוך את התמונות לייפסטייל שעשינו, את הדרך שלנו לשווק
לעולם החיצוני באמצעות וידאו. לקחת את התפיסה הזאת של לייפסטייל, של למכור לבן אדם את הגשר הזה, של איפה הוא יהיה אחרי שהמוצר כבר יהיה ביד שלו, מי הוא יהיה אחרי שהמוצר שלו יהיה, מה יגידו לו, איך אשתו תתייחס אליו, כל החוויה הזו, אם אנחנו נצליח לרכז אותה ולהעביר אותה באמצעות וידאו, לאותו בן אדם שצופה בנו, אנחנו כבר 10 דרגות קדימה. עכשיו, אתם יודעים, דיברנו וסיפרנו לחבר, אתה יודע, המוצר הזה מדהים, והמוצר הזה מקסים, והכל, וזה נהדר, אבל אנשים לא זוכרים את זה אחר כך, אוקיי, מישהו סיפר לי על איזה מוצר, אבל מה היה המוצר? אני לא זוכר, מה היה המוצר הזה שהוא סיפר עליו? אבל אם ראינו את המוצר, ראינו שהוא עובד, אנחנו אולי נזכור אותו, אבל גם עדיין אנחנו לא נזכור אותו בדיוק, ואתם יודעים למה? מאותה סיבה שדיברנו עליה מקודם. בגלל ש-20% ממה ששמענו עליו אנחנו נזכור, ו-80% אנחנו נשכח. וגם אם צפינו בזה וראינו את זה בעיניים שלנו, אז 30% יש סיכוי שנזכור את המוצר, אבל משהו יהיה מטושטש לנו. אבל אם אנחנו גם נשמע, וגם נראה, ונחווה את החוויה של הלייפסטייל, 70% שאנחנו נזכור את המוצר. תחשבו איזה כוח מדהים זה נותן לנו בתור אנשי שיווק, התובנה הזו, שלקחת את המוצר, להבין מה אנשים צריכים לראות בשביל לרצות את המוצר הזה, ולהבין גם את האחוזים האלה ולהבין כמה זה באמת משמעותי. עכשיו, אנחנו בעצם מבינים שתמונת לייפסטייל מנצחת, ואני חושב שאתם מתחילים להבין, אני מקווה שאתם מבינים בעצם את מה שאני מנסה ללמד אתכם. שבעצם אנחנו צריכים לקחת את הלייפסטייל הזה ולהעביר את זה לוידאו, ולהפיק מזה איזשהו וידאו שבו אנחנו נוכל להציג ללקוח את אותו מוצר, ומה הוא יגרום לו להרגיש, ואיך הוא יהיה אחרי שהוא יקבל את המוצר הזה. אבל איך אנחנו עושים את זה, נכון? יש לנו בעיה מאוד מאוד גדולה, שהרבה מאוד אנשים נתקלו בה. אני חושב שהפכנו להיות סוג של, אני לא זוכר את המילה, אבל נאם באנגלית, אולי מי שיזכיר לי בצ'אט או משהו, אתם מקבלים כל הזמן את אותה מכה, הגוף כבר מתחיל להיות רגיל למכה הזו. ובואו נסתכל על משהו מעניין ככה, בשקופית הבאה, שאם אנחנו מבינים שוידאו של לייפסטייל מנצח, אז אני שואל איזה וידאו מנצח בגדול, ושימו לב לאותה שקופית ששמתי. Become a millionaire with one click, כן? תהפכו להיות מיליונרים בקליק אחד. אתם רואים את הסבתא הזו? היא אומרת, seems legit. Now all I need is my social security number. היא אומרת, וואו, איזה כיף, הנה אני הולכת להיות מיליונרית, אני רק צריכה להקליק, רק צריכה להכניס את מספר ה-social security number. אז כמובן שאם הייתם מולי, הייתי אומר לכם, תרימו יד מי שמאמין שאפשר להיות מיליונרים בהקלקה אחת, וברור לכולם שאף אחד לא הולך להיות מיליונר בהקלקה אחת, ושהפכנו להיות נאם, כלומר אדישים, או פשוט זה כבר לא מזיז לנו, כל אותם פרסומות שפשוט לא עובדות, לא עובדות, זה כבר לא עובד, זה כבר לא מעניין אף אחד. אני חושב שאחד הדברים שיכתבו לי על הקבר, כשאני אמות מכל ההרצאות שעשיתי בנושא הזה, זה באמת הנושא של די עם הסלוגנים. די עם הסלוגנים, תפסיקו לכתוב לאנשים, אנחנו הכי טובים, אנחנו הכי יפים, אנחנו הכי גדולים, זה לא מעניין אף אחד. להגיד, I'm the best, זה לא עובד, ואנחנו נבין גם למה זה לא עובד עכשיו, מהסיבה שמרוב שכולם עושים את אותו הדבר, אנחנו כבר לא מתעניינים בזה יותר, זה עובר לנו ככה מעלינו. נכון, דיברנו על זה שכולם שמו, שבהתחלה שמתי תמונה של כוס ומכרתי אותה במאות יחידות מדי יום, רק בגלל ששמתי תמונה של כוס, אבל ברגע שכולם התחילו לשים תמונה של כוס, בעצם ערך התמונה הפך להיות פחות משמעותי, והייתי צריך למצוא פתרונות אחרים בשביל לשווק את אותה הכוס. אותו הדבר עם פרסום באופן כללי, כשכולם אומרים, אני הכי טוב, אני הכי יפה, אני הכי גדול, אני הכי חזק, אני מחזיק הכי הרבה זמן מעמד, כל אלה הם סיסמאות, סלוגנים, וזה פשוט לא עובד. וכל אחד מכם שבטוח שהוא איזה משווה גדול, בגלל שהוא שם איזה מודעה, או העלה איזה פוסט בפייסבוק או באינסטגרם, או העלה איזשהו תמונה לעמוד מוצר שלו באמזון, או רשם על האריזה של המוצר שלו, the best, או the greatest, או last, the longest, או כל דבר שהוא אומר על משהו שהוא יותר טוב מאחרים, זה סיסמה. ואני חייב להגיד לכם חברים, הגיע הזמן שתיקחו את הקונספט הזה ותזרקו אותו הכי רחוק שאתם יכולים. לא רק שזה מבזבז את הזמן שלכם,
זה מבזבז את הזמן של האנשים שצופים בפרסומת הזו, ולא מזיז להם בחוז זה שכתבת להם שאתם הכי טובים. ואני אגיד לכם למה. והנה אני אלמד אתכם משהו מדהים. זה משהו שאני מלמד אנשים, אנשים שאני עובד איתם והכל, אני שואל אותם את השאלה הבאה. האם אותו משפט שכתבת, I'm the best, I'm the strongest, I'm the most comfortable, האם אני יכול לקחת את אותו משפט בדיוק, ולהצמיד אותו לכל דבר אחר, לנר הזה. לנר הזה שאני מחזיק פה, יש לי פה נר, האם אני יכול להגיד גם על הנר הזה שהוא הכי טוב שיכול להיות? כן, שהוא last the most, כן, שהוא מחזיק מעמד הכי הרבה, שהוא the most beautiful. בעצם ברגע שאני יכול להשתמש באותה סיסמה, או באותו סלוגן או משפט, לגבי כל דבר אחר, קחו את זה, הנה, the best, אני מחזיק פה את הקנקן תה שלי, the best, כאילו, the strongest, the most beautiful, זה פשוט לא מעניין. הדבר היחיד שבאמת יכול להיות מעניין, זה בעצם שני דברים. הדבר הראשון זה להציג מה הבנפיט האמיתי של המוצר. מה באמת יכול לקחת את המוצר שלנו, ולגרום לאותו לקוח לחוות ממנו איזשהו ערך מוסף, added value. כלומר, מה באמת אני יכול להגיד על המוצר שלי, שאני לא יכול להגיד את אותו הדבר על הקוס או על הנר או על האכבר הזה שיש לי פה, שאיתו אני משתמש בשביל המחשב, כי גם האכבר הזה הוא הכי טוב, והוא הכי חזק, והוא הכי יפה, אוקיי? אבל באמת אני צריך לדעת מה אותו ערך מוסף שהלקוח יקבל כשהוא יראה את המוצר הזה. ברגע שאני יודע את זה, אני ארצה לשווק את זה לאותו לקוח. אבל, שימו לב איפה האבל הכי גדול, ופה אתם בעצם הולכים ללמוד את אחד הדברים המשמעותיים ביותר שקורים. לא סתם שמתי את הסלייד הזה שאומר, I know that I'm the best. בגלל שאנחנו רואים את הבחור הזה, ואנחנו פשוט אומרים, הוא לא אמין בכלל. ולמה הוא לא אמין בכלל? גם אם הוא יגיד לי משהו שהוא אמיתי, זאת אומרת, הוא יגיד לי עכשיו איזושהי נקודת אור, שאני אגיד, אוקיי, יש פה בנפיט אמיתי ללקוח, יש פה משהו שאני באמת יכול להרוויח ממנו. ברגע שהוא אומר לי, אני הכי טוב, אני כבר לא יאמין לו. ופה נכנס אחד הדברים הכי חשובים בעולם הפרסום, אחד העקרונות החשובים, שנקראים, א', social proof, הוכחה חברתית, והדבר הנוסף הוא authority, שזה אוטוריטה. אני רוצה להראות לכם משהו מעניין. אני רואה את הבחורה הזאת פה, והבחורה הזאת אומרת לי, this product is amazing. היא לא הבחורה שמייצרת את המוצר. היא בחורה שניסתה את המוצר. אחד הדברים שגורמים לנו להאמין למשהו אחר, אני ראיתי איזשהו מם כזה, או מים, או איך שקוראים לזה בפייסבוק, משהו מדהים, על זה שפעם, אני אולי אוכל למצוא את זה, היה איזה פרופסור שאומר, בלה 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 בלה, יש איזה משהו חשוב, וכולם מאמינים לו, אחר כך זה איזה דוקטור, אחר כך זה אולי מורה או משהו, אני לא זוכר מה היה, ובסוף זה היה הבלוג של איזושהי בלוגרית, שאומרת, המוצר הזה הכי מדהים, וזה בשנת 2020 מה שאנשים מאמינים לו. זה מה שעובד. ה-social proof, ההוכחה החברתית שאנשים אחרים משתמשים במוצר, והשילוב של זה עם authority, כלומר מישהו שאנחנו סומכים עליו ומעריכים אותו, יכול לגרום לנו לקחת את המוצר שלנו ולהתפוצץ איתו ברמות שחבל על הזמן. אז מה שהיינו עושים זה היינו לוקחים את המוצר ובאמת מציגים מה אתה באמת מרוויח מהמוצר הזה. כלומר, לא קניתי את המקדחה הזו בשביל שתהיה לי מקדחה, אלא קניתי את המקדחה הזו בשביל שכבר יהיה לי תלוי איזה תמונה, תהיה לי תמונה מדהימה שתלויה בסלון, שלא הייתי יכול לתלות אותה, אלמלא הייתי קונה את המקדחה הזו, והייתי יכול להעביר את זה באיזושהי תמונת לייפסטייל, של וואו, איזה תמונה יפה תלויה בסלון, והוא מחזיק את המקדחה, ואשתו ככה עם לבבות, נכון? יכול ליצור תמונה של לייפסטייל. אבל ברור לכולנו היום, שבאמצעות וידאו, שזה הכלי הכי חזק, שכולם דוחפים אותו כל כך היום, בין אם זה הפייסבוק או הטוויטר, או אפילו עכשיו שזה נכנס לאמזון, וזה הופך להיות כל כך חזק, אנחנו מבינים שאת אותה חוויה, את אותו אפקט הלייפסטייל, אנחנו יכולים בעצם להשחיל לתוך סרטון אחד, שבעצם יעביר את המסר, ולא יחזיק את המברגה או את המקדחה, ויגיד, this is my driller, this is my drill, and it's the best drill in town. לא. אני לא אגיד שאני ייצרתי את המקדחה הכי טובה בעולם, אני אקח את הסרטון הזה ואני אציג את מה שאני רוצה שהלקוח ירגיש. את אותו רגע שהוא קדח את שני החורים האלה וחיבר את המדף ושם באמצע את התמונה שלו ושל אשתו מחובקים והיא רצה ומחבקת אותו, זו החוויה שאותו לקוח רוצה
כשהוא קונה את המקדחה הזו. את החוויה הזו הוא רוצה לשמר. אז בעצם הרעיון הוא שאנחנו לוקחים את כל הקונספט הזה שפיתחנו במהלך השנים, את התובנה שאנשים לא קונים מוצרים, הם קונים בעצם חוויה. אנחנו בתור המשווקים לא מוכרים להם את המוצר, אנחנו מוכרים להם גשר שיעזור להם לעבור בעצם לצד השני. והיכולת שלנו להעביר את המסר הזה היא בעצם בזכות, כמו שאתם רואים, הבחור שכולנו מכירים, בזכות האוטוריטה, שאנחנו מצליחים באמת להעביר להם את המסר השיווקי הזה, על ידי זה שאנחנו לא אומרים, אנחנו הכי טובים, אלא שמישהו אחר אומר עלינו, אתם יודעים מה? אני ניסיתי את המוצר הזה, והוא עובד מעולה. אני יכול מעט לדבר בעצם על איך אני בעצם לקחתי את הנושא הזה, והפכתי אותו לפתרון האולטימטיבי כרגע באמזון, אבל אני אשמח לשמוע מיגאל, אם יש איזה שאלות או משהו ככה עולה בדרך, ככה כי אני רק מדבר ומדבר ומדבר, אז מה שלומך יגאל, אתה עדיין חי? אני עדיין חי ואני שומע אותך, אתה שומע אותי? אני שומע אותך, עולה. אז קודם כל, תשמע, אני באופן אישי מרותק, אותי זה נורא מסקרן, אפילו שנחשפתי פעם גילוי נאות למצגת הזאת, אבל איכשהו הצלחת לעניין אותי שוב, ואני יכול להגיד לך שיש פה שתי שאלות, אבל השאלות הן כרגע מאוד מקצועיות בנושא של העלאת סרטונים לאמזון ובנושא של תפעולם, אז אולי נמתין איתם עוד קצת אחרי שתסביר בעצם מה הבשורה הגדולה שאמזון מביאה אלינו בחודשים האחרונים מבחינת פרסום בווידאו. אתה מסכים איתי שנלך בקונספט הזה? בכיף, בכיף. אז בואו נעבור באמת לנקודה, לאותם אנשים שבעצם מוכרים באמזון, משווקים באמזון, ואנחנו נדבר על ארבעת הדברים העיקריים שבעצם אמזון מאפשרים היום לעשות באמצעות וידאו, ושוב זה גם, כמו שאתם מבינים, נכון לגבי כל דרך אחרת שאנחנו משווקים באמצעות וידאו, אבל באמזון בעצם השתחררו, יש דברים חדשים לגמרי, ויש דברים קצת פחות חדשים, אבל כרגע ארבעת הדברים הם אמזון לייב, אמזון וידאו אדס, אמזון וידאו שורטס, ואמזון הירו אימג' וידאו. אז בכמה מילים ככה, אני חושב שאני דווקא אתחיל מהסוף להתחלה. Amazon Hero Image Video זה אותו סרטון שבעצם מופיע לצד התמונות למעלה. כשאנחנו נכנסים לליסט מסוים באמזון, אם אנחנו נמצאים בדסטופ, במחשב רגיל, אז אנחנו נראה מצד שמאל למעלה תמיד את ה-thumbnails הקטנים של התמונות, והתמונה האחרונה בדרך כלל תהיה, אם מישהו השתיל שם סרטון וידאו, תמונה שאפשר ללחוץ עליה והיא פותחת לנו סרטון וידאו. זה נמצא באזור ה-Hero Images, ה-Hero Images זה התמונות שאנחנו רואים למעלה. אם אנחנו מסתכלים באמצעות מובייל פונס, באמצעות מכשירים סלולריים, אז החוויה היא קצת שונה, כי בעצם אנחנו רואים באפליקציה של אמזון את התמונות, וכשאנחנו נגלול ככה בתמונות הצידה, אנחנו נגיע לתמונה האחרונה, והיא תמיד תהיה הסרטון וידאו. אז לציין שאני מניח שהשאלה הזאת מתעוררת אצל הרבה אנשים שמתעוררת בתחילת דרכם, לא כל אחד יכול לעלות את הסרטונים האלה, זאת אומרת יש איזשהו תנאי, והתנאי זה להיות רשום לברנד רג'יסטרי באמזון, שזה פועל ישיר של בעלות טריידמרק על המותג שלך. נכון, אז בכמה מילים, רק מי שיש לו טריידמרק, שזה בעצם היום לפי דעתי שלב הכניסה הראשון של כל אדם לתוך אמזון, אם אתם נכנסים לאמזון ואתם לא הולכים לרשום טריידמרק, אל תטרחו, כי הנושא של להיות בעלים של טריידמרק באמזון זה נושא שהוא הכרחי לפי דעתי היום, האופציות שנפתחות לכם כאשר אתם בעלי הטריידמרק, הן אופציות שהן לא קיימות לאף אחד אחר, ואני לא מבין למה מישהו בכלל יחשוב על לנסות לשווק באמזון, אלא אם כן הוא הולך להיות בעלים של טריידמרק, אלא כמובן אם הוא עושה כל מיני סוג של שיווק של מוצרים. אוף שיפינגים ומותגים. בדיוק, יש כאלה שעושים את זה, אבל אמזון מאוד מאוד מבינים את הנושא הזה, ובאמת ראיתי את ההתפתחות איך מזה שלא היה שום התחשבות בבעלי מותגים באמזון, למצב שהיום אמזון כל כך מבינים שאותם בעלי מותגים, בעיקר אותם third party sellers, אותם אנשים שהם צד שלישי שמוכרים מותגים משלהם, באמזון יש להם כוח כל כך חזק, אפילו ג'ף בזוס פרסם את זה באחד מהתשקיפים האחרונים שהוא פרסם בבורסה, שהוא אמר לאותם משקיעים, those third party sellers are kicking our Amazon butt. משפט כזה שאומר, הם ממש בועטים לנו בתחת ומראים לנו ככה, עושים לנו בית ספר מה שנקרא. כחלק מהפעולה הזאת, אמזון התחילה לפתח איזושהי מערכת שמאפשרת לכם לעשות טריידמרק ולהיכנס לתוכנית הברנד רג'יסטרי בצורה הרבה יותר מהירה מאשר אנחנו נאלצנו, חבר'ה, אנחנו היינו צריכים לחכות שנה
עד שהיינו מקבלים את הטריידמרק שלנו, שהוא היה נרשם, שהוא היה מאושר לידי אמזון, ואז הם בכלל זנחו את התוכנית ברנד רג'יסטרי ראשונה, והקימו את ברנד רג'יסטרי 2.0, שבכלל כל מי שכבר נכנס לברנד רג'יסטרי, פתאום היה צריך לעבור את אותו תהליך מחדש, וחלק כבר, בקיצור, זה היה קטסטרופה. היום אמזון מבינים את זה, והם אומרים, אם אתם תרשמו את הטריידמרק על ידי אחד מה... המשרדי עורכי דין שאנחנו עובדים איתם, אנחנו אפילו נעשה לכם מסלול מקוצר, שגם אם הטריידמרק עוד לא אושר, אתם כבר יכולים להיכנס לתוכנית, אמזון ממש מבינים את זה. צורה של הימים, של השבועות האחרונים. כן, לא, דברים מדהימים קורים, זאת אומרת, כל מי שמחובר לאמזון וככה ער, אז הוא מבין שיש הרבה מאוד יתרונות, והרבה מאוד דברים שקורים כל הזמן. אחד הדברים המשמעותיים, להיות חברי ברנד, ובזה אני אסיים את הנושא של דיבור על ברנד רג'יסטרי, זה הנושא שאמזון בעצם התחילו לאפשר לאותם אנשים שהם בעלי מותג, לקבל ברנד אנליטיקס, ולקבל ממש אינסייד אינפורמיישן מתוך השרתים של אמזון, לגבי כמות החיפושים למילות חיפוש מסוימות ודברים כאלה, שלא היו זמינים שנים, וזה ממש טרף את הקלפים למוכרי אמזון ותיקים. אז ואחד היתרונות, כמו שאמרנו, זה באמת שמישהו ברנד רג'יסטרד יכול להשתיל סרטון בתוך אזור ה-Hero Images באמזון עצמו. עכשיו אנחנו חוזרים, הולכים עוד אחד קדימה, זה אמזון וידאו שורטס, זה אותם סרטונים קצרים שבעצם זה קצת יותר קל להשתיל בסרטונים, זה שירות שאפילו אנחנו מציעים אותו, להשתיל סרטון בתוך אזור שנקרא אמזון וידאו שורטס, זה לא ב-Hero Images למעלה, זה בתחתית העמוד, קצת מתחת לליסטינג עצמו, לדסקריפשן ולפני ה-reviews, אבל זה משהו שהוא גם היה, התחיל להיכנס באמת לאחרונה, שוב, לאחרונה זה לפני שנה, שנתיים, ממש זה ככה נכנס יותר ויותר, והרבה יותר אנשים יכולים להשתיל את זה, הרבה פעמים אמזון לוקחים ביקורת וידאו ומשתילים אותה שם, וכו וכו וכו. אבל שני דברים שממש הופכים להיות חמים, וממש ככה מהחודשים האחרונים, אחד מהם זה בעצם הנושא של אמזון וידאו אדס, ובעצם אמזון באים ואומרים, אנחנו לא נשארים מאחור, ואם כולם נכנסים לפרסומות וידאו, שממש אפשר לראות וידאו, במקום סתם פרסומת סטטית, הרי כולנו יודעים שפייסבוק עושים את זה כבר המון זמן, וכל שאר הסושיאל מדיה ממש נכנסו לזה, ויוטיוב בטח ובטח, שהתחילו להציג את כל הפרסומות האלה כבר כמה שנים לפני ובמהלך ותוך כדי וכו וכו וכו, בעצם באים ואומרים, בואו נכניס גם לאמזון וידאו אדס, כי העולם הולך לוידאו, ואנחנו לא יכולים להישאר מאחור. ופה זה בעצם פותח עולם ומלואו, כלומר זה משהו ממש מטורף. כמות החשיפה שאנחנו יכולים לקבל באמצעות האמזון וידאו אדס הזו היא אדירה. וחלק מהסטטיסטיקות שפורסמו בקבוצה של יגאל במהלך היום, מציגות את הנקודות האלה של כמה בעצם וידאו משפיע הרבה יותר ומקבל הרבה יותר חשיפה והרבה יותר אינגייג'מנט מאשר מודעות של פשוט תמונה סטטית. ואנחנו יכולים להבין גם למה. אבל זה לא מספיק להבין שהתמונה הסטטית בעצם משרתת אותנו לא כמו וידאו. כלומר, אני יכול ליצור וידאו שהוא לא יעשה את העבודה, כי אם אני אציג עכשיו וידאו שבעצם מראה משהו שלא קשור למוצר, או שבן אדם רואה את הסרטון והוא לא מקשר מיידית שהסרטון הזה שהוא רואה בעצם מתקשר למוצר הזה ספציפית, אז גם אם הסרטון משך את תשומת הלב שלו, והוא הקליק על המודעה הזאת, שהיא בעצם מודעת וידאו, והגיע לליסט שלנו, כלומר לעמוד המוצר שלנו באמזון, הוא פתאום נחשף למוצר שהוא בכלל לא הבין שהסרטון קשור אליו, ואז למעשה הפסדנו פה בריבוע. למה הפסדנו בריבוע? כי קודם כל הפסדנו בגלל ששילמנו על אותה הקלקה, כי אנחנו משלמים לאמזון על כל פעם שמישהו מקליק על המודעה שלנו, ואם זו מודעת וידאו, אז בטח ובטח שאנחנו נשלם עליה. מישהו הקליק על המודעה הזו כי הוידאו מצא חן בעיניו. הוא הגיע לעמוד מוצר שלנו, ובעצם פה הוא רואה מוצר שלא קשור לסרטון שעשינו, או שהוא לא מתקשר ישירות, או שסתם הוא הקליק על הסרטון שלנו בגלל שזה היה סרטון יפה, וזה עניין אותו. אז למה הפסד הוא כפול ומכופל? כי ברגע שבן אדם נכנס לליסט שלנו, אז בעצם אמזון רואים שיש בן אדם שנכנס לעמוד, אבל אותו בן אדם רואה את המוצר, לא מבין מה זה המוצר הזה, איך הוא מתקשר לוידאו, והוא יוצא מתוך העמוד מוצר שלנו, מה שנקרא bounce, ואז אחוז ההמרה של המוצר יורדת, וזה מאוד מאוד פוגע בנו, כי אנחנו רוצים שכל בן אדם שנכנס לליסט שלנו, גם יקנה את הליסט שלנו. כל מי שקצת מבין באמזון, אני לא יודע כמה מכם חדשים וכמה לא, או בכל תחום השיווק הדיגיטלי מבין, שכאשר מישהו נכנס לדף מסוים, גם אם זה דף של אתר אינטרנט בגוגל, והוא נשאר בדף הזה והוא התעניין בו, זה משדרג את הדף הזה וגורם למנועי חיפוש, בין אם זה מנוע חיפוש כמעונאי כמו אמזון, ובין אם זה מנוע חיפוש של מידע כמו גוגל, להבין שבאמת הדף היה
מעניין, וסיפק את התוכן הרצוי לאותו בן אדם שהגיע לדף הזה. ואם הבן אדם הזה נכנס לעמוד הזה ומיד יצא ממנו, כלומר הבאונס היה מאוד מאוד גדול, אנשים לא נשארו בעמוד, אז בעצם זה גורם לנזק לעמוד, וגורם למנוי חיפוש להגיד, אוקיי, הדף הזה לא מעניין, ובעצם מה שבעצם מוכרים לנו פה הוא אולי אפילו, איך שגוגל היו אומרים, don't be evil, כאילו אל תהיה רע, אל תנסה למשוך אליך דרך בית, דרך כל מיני, למשוך אליך בעצם לקוחות, אם אתה לא מספק את הסחורה בסופו של דבר. אז אוקיי, זה בעצם הנקודה המעניינת, שאנחנו מבינים שהווידאו אדס, זה יכול להיות משהו שמשנה את התמונה, אבל נורא חשוב להבין איך ליצור את הווידאו אדס הזה. לא כל בן אדם שיגיד עכשיו, בוא נפיק איזה סרטון, וזה אני רואה המון, כי אנחנו, יש לנו אולפני וידאו מהמובילים ביותר בארץ לתחום האי-קומרס, זאת אומרת, זה ההתמקצעות שלנו ספציפית. אנחנו יודעים לייצר סרטונים לאי-קומרס, לתחום הזה של הדיגיטל, למה שהולך היום באינטרנט. ולא, אולי פעם בעולם של הברודקאסט, שהיינו משדרים בערוץ 1, ערוץ 2, בטלוויזיה, זה היה משהו אחר, אבל בעולם הדיגיטל, זה עולם אחר לחלוטין, ואני רואה המון אנשים באים אליי, ואומרים, אוקיי, אנחנו רוצים להפיק איזשהו סרטון, אבל יקר לנו, זה יותר מדי זה, והם הולכים ומוצאים לי איזה מישהו שעושה להם סרטון בפייבר, או באפוורק, שזה אתרים מדהימים, אבל אנשים באמת מתקמצנים על הכסף, וזה כל כך זריקת כסף לפח, כי אנשים באמת עושים הפקות וידאו ברמה כזאת לא איכותית, עזבו את זה שהרמה של הוידאו עצמה היא לא איכותית, כי חלק מהם עושים וידאו ברמה איכותית, ומשלמים קצת יותר כסף, אבל התוכן עצמו הוא לא תוכן נכון, הוא לא תוכן נכון א', בגלל שלא הצלחנו להעביר את הלייפסטייל, ב', בגלל שיצרנו סרטון שגורם לבן אדם אולי להקליק עליו, אבל לא גורם להמרות, זאת אומרת הוא לא גורם לבן אדם לרכוש את המוצר אחרי שהוא הקליק עליו, אנחנו בעצם רואים סרטונים שהם לא משרתים את המטרה שלשמה הסרטון נועד. אז חבר'ה, גם אם אתם רואים איזה משהו, אפילו איזה טמפלייט, אנשים קונים טמפלייטים מוכנים, רק בשביל שהסרטון שלהם יראה טוב, אבל זה לא עושה את העבודה. זה פשוט לזרוק כסף לחינם. אני אומר כאילו, אל תשקיעו כסף, אבל אפילו אל תעשו סרטונים אם אתם הולכים לזרוק את הכסף שלכם על איזושהי הפקה שלא משרתת את המטרה. וידאו זה עולם ומלואו. וידאו זה עולם ומלואו. אני הצגתי לכם עכשיו, ככה ממש שלב אחרי שלב, איך העולם הזה של הוידאו נבנה, לפחות מהעולם השיווק שלי. כלומר, איך זה התחיל מרמת הצגת המוצר, כמו שהיא עד ההבנה שזה צריך להיות עם לייפסטייל מלא, עד ההבנה שהמוצר צריך בעצם להציג את הבנפיץ, את אותן מטרות שאותו בן אדם רוצה לקבל. זוכרים? אנחנו נותנים לאותו בן אדם את הגשר להגיע לאן שהוא יהיה, כאשר המוצר יהיה אצלו. אנחנו לוקחים את כל הדברים האלה ואנחנו נעטוף אותם, אבל אנחנו לא נגיד, תראו את הקוס המדהימה שיצרנו, כי אף אחד לא יקנה את זה, כי אנשים לא מאמינים לנו יותר. כולם אומרים אני הכי טוב, כולם אומרים אני הכי יפה והכי חזק והכי, I'm the best, כולם. אבל ברגע שאני אומר משהו מאוד ספציפי, שהוא מאוד נכון, לא רק למוצר שלי, אלא גם לבן אדם שרוכש את זה, כלומר הקהל, אותו בן אדם שאני יודע שאליו אני פונה, הוא הקהל ש... אותו אני מטרגט, אם אני יודע למכור לו את מה שהוא רוצה לשמוע, כמו למשל, וואו, הקוס הזו עשויה מחומרים היפואלרגניים, שנעשים על ידי חומרים שמגנים על הסביבה, ונבנו על ידי אנשים, זאת אומרת, אני מוכר פה בנפיט שמתאים, אפילו לא קשור למוצר הרבה פעמים, הרבה פעמים הבנפיט הזה, הוא אותו דבר שאותו בן אדם, שהוא ספציפית הבן אדם שאליו אני מטרגט, הוא רוצה להיות שם, הוא זה שרוצה לקנות את המוצר ההיפואלרגני, מישהו אחר לא יזיז לו בכלל, אבל אותו בן אדם שתרגטתי, מעניין אותו, שהמוצר הוא באמת מוצר אקו-פרנדלי, ששומר על איכות הסביבה, כי הוא כזה, והוא רוצה להאמין שכל דבר שהוא עושה, בעצם תורם לכדור הארץ, אז אני יודע להציג את זה בסרטון. וזו המטרה האמיתית שלנו. וגם את הנושא הזה, אנחנו צריכים עכשיו לשאול את עצמנו, איך אנחנו לוקחים את התפיסה הזאת, של אני מעביר את המסר הזה, של לקחת הבן אדם למקום שהוא רוצה להיות בו, ואיך אני עוטף את זה באותו אפקט הלייפסטייל, שאני נותן לו לראות ולשמוע, ולחוש כאילו הוא כבר שם, הוא כבר מחזיק את המוצר, הוא כבר הציל את הסביבה, ואת הכל אני עושה בכמה שניות, או מושך את תשומת הלב שלו בשנייה הראשונה, או גורם לסרטון לגרום לי בתור צופה להבין שהמוצר, שיש פה מוצר שמפורסם, ואם אני אקליק על זה אני אוכל לרכוש את המוצר, וזה לא סתם איזה סרטון ויראלי, ממש פה כל כך הרבה אלמנטים שאנחנו צריכים נורא נורא לשקול אותם, להבין אותם ולקבל החלטה לגביהם. אז זה הנושא של פרסומות באמזון, כמובן שזה נכון לגבי פרסומות בכל דבר שיש, בין אם זה פייסבוק או יוטיוב, כל דבר אחר שאתם עושים, אז זה זה. עכשיו אני אדבר בכמה מילים
על הדבר הכי חדש שיש באמזון, שזה בעצם אמזון לייב. ואמזון לייב זה בעצם הנושא של לקחת את העולם הזה של לייב סטרים, שזה בדיוק מה שאנחנו עושים כרגע. אני ואיגל פה מדברים איתכם בלייב, אנחנו חווים אתכם, אני רואה את הצ'אטים, אני רואה מי מצטרף אליי לצ'אט, אני רואה ככה מי איתנו בסיפור הזה, אני יכול לדבר איתכם, אתם יכולים לשאול אותי שאלות, אני יכול להגיב לכם. ואני הגעתי לאמזון לארצות הברית, וזה התחיל מזה שבאמת הם התחילו להפנים את זה, ובאחד המפגשים שלי עם אמזון הם באו והם הציגו איזושהי כתבה מדהימה שפורסמה בפורבס, שבעצם המחזורים של לייב סטרימינג, של כל הנושא של לייב בעולם, באופן כללי, לא רק בפייסבוק או בטוויטר או בטוויץ', בעצם גדלים בצורה מאוד מאוד משמעותית, ממש ממש משמעותית, ברמה שזה זינק משנה לשנה, והצפי שעד 2021, אם אני לא טועה, סך כל ההכנסות מ-e-commerce, מ-live streaming, יהיה כבר 70 מיליארד דולר. מעניין לראות איך פורבס ממשיכים עם הכתבה הזו, זה כתבה שאני אשמח גם לשלוח לכם לינק אם תרצו, אבל זה באמת מה שככה גרם לאמזון להגיד, אוקיי, אנחנו לא מוכנים להישאר מאחור, אם פייסבוק עושה לייבים וכולם, ואפשר לעשות לייבים בכל הרשתות החברתיות, אנחנו רוצים גם שיהיה לנו לייבים באמזון. ואז לפני פחות משנה, הם הקימו את הפלטפורמה הזו שנקראת אמזון לייב, והם התחילו בעצם לפנות לכל מיני מותגים גדולים שנסו לעשות שידורי לייב באמזון. אממה, רוב הגופים הגדולים לא ידעו בכלל מה רוצים מהם, מה זה הלייב סטרימינג הזה, איך לעשות את זה, והיה להם ממש ממש קשה ליצור תוכן, ואז קיבלנו איזושהי פנייה מאמזון, שאמרו, אתם, המשרד שלנו שנקרא Made in Here, שהפקנו סרטוני וידאו לאי-קומרס בשנים האחרונות, ובעיקר למוכרי אמזון, כלומר, אנחנו היינו, אני חושב, אחד מחמש חברות בתחילת הדרך, שאמזון נתנה לנו אישור להטמיע את הוידאו שורטס. אני לא יודע, חלק מכם, אם יש פה ותיקים מהזה, הם זוכרים ש-Made in Here לפני שנתיים כבר הציע את השירות של להטמיע סרטונים בתוך האמזון Related Video Shorts, ואז הם באו אלינו ואמרו, תקשיבו, יש לכם כבר את התכנים, יש לכם את הלקוחות, בואו תיצרו אתם את הסרטוני לייב האלה. אני טסתי לארצות הברית לפגישה עם אמזון, ובאמת ישבתי איתם שם ואמרתי עם חבר'ה, אני מוכן לקבל על עצמי את הפרויקט הזה, בתנאי אחד, והתנאי שהצבתי היה שהם בעצם מאפשרים לי להפיק סרטוני לייב גם לאנשים שהם לא ברנד רג'יסטרי. מחזיר אותנו לעולם הברנד רג'יסטרי, זוכרים שנרשמים עם הטריידמרק, אז השירות של אמזון לייב כמובן נפתח אך ורק לאותם מותגים רציניים שהיה להם ברנד רג'יסטרי, ואמזון בעצם באו ואמרו, לך על זה, אנחנו מאחוריך, והם נתנו לי את ערוץ האמזון לייב הראשון בהיסטוריה של אמזון לייב. אנחנו בעצם היינו הערוץ הראשון, אגב, זה נמשך למשך חודשים רבים, ממש, אני מדבר איתכם שתחילת השנה הזו התחילו להיכנס זה, קצת לפני תחילת השנה ככה נכנסו עוד כמה ערוצים שניתנו להם ערוצי אינפלואנסרס בתוך אמזון, אבל את זה שאנחנו היינו הראשונים, אף אחד לא יקח מאיתנו, זה שאנחנו בעצם למדנו את הכי הרבה בכמעט שנה שעברה מאז, ואספנו את כמות הדאטה הכי גדול שיש, זה משהו שהוא נכס מדהים בשבילנו, ואחד הדברים שקורים זה בגלל שאנחנו היינו הראשונים, כולם בעצם חיכו אותנו. אנחנו היינו צריכים לבוא עם איזשהו קונספט, עם איזשהו פורמט שיתאים לעולם הזה של אמזון לייב, כי מה זה בעצם אמזון לייב? זה כמו ערוץ הקניות בתוך האתר של אמזון, ואמזון בעצמם לא ידעו מה זה אמזון לייב, וזה התחיל, זה נורא מצחיק, זה התחיל כאיזה עמוד שהיה שם איזה לייב כזה שרץ, וכמעט תמיד שידרו רק את הלייבים שלנו, כי זה כל מה שהיה, ואנחנו דרקנו סרטונים פשוט בלופים ובריפיט, והתחלנו לסדר את זה, כי הם הכניסו פתאום את הצ'אט, שאפשר להגיב ולעשות צ'אט, ובנינו את זה באיזשהו פורמט, וככל שישבנו עם הצוות ופיתחנו את האמזון לייב הזה, ובעצם הייתי מתקשר כל שבוע, היינו עושים קונפרנס קול עם מחלקת אמזון לייב בארצות הברית, שזה משהו שעד עצם היום הזה אנחנו עושים, לא בתדירות שעשינו אז, אבל פעם בשבועיים שלוש אנחנו ככה עושים טלפון, בעיקר הם מתקשרים לצעוק עליי, שאני חייב לעשות שינויים ככה כל פעם, כי ממש המנהל של המידיה הזאת, היא אומר לי כל הזמן, אהוד, אתה חייב להבין שכשאתה עושה משהו, אז כולם מתחילים לעשות מה שאתה עושה, כי הם לומדים ממך, וכשאני אומר להם, כשהוא מדבר עם איזה מישהו שמעלה אמזון לייב, אומר לו, תפסיק לעשות את זה, אז מה הם אומרים לו? אבל מה? הערוץ של טופ רייטד, שזה הערוץ שלנו, הערוץ של טופ רייטד עושה את זה, אז למה לנו אסור? אז הוא ישר אומר לי נו נו נו, ואומר לי ככה, מה צריך לעשות בשביל שזה יעמוד בפוליסי, ואנחנו כן מאוד מאוד משקיעים בזה, שהכל יהיה תואם את הפוליסי של אמזון, כי אנחנו מבינים שאנחנו בונים משהו יחד איתם. אוקיי, אחרי כל ההקדמה הזו, אז מה זה בעצם אמזון לייב?
אז בעצם אמזון לייב התפתח מאוד, והוא ממשיך להתפתח. אני רוצה שתבינו שמדובר על משהו נורא נורא אורגני, שכל שבוע קורה שם משהו אחר. אני אומר לכם, כמות הטלטלות שאנחנו חווינו במערכת הזו היא אדירה. באמת התחלנו מלקחת את הסרטונים שכבר צילמנו בעבר, והיה לנו עשרות סרטונים כאלה, ובאמת שידרנו אותם בלופ, ואמזון השתגעו מזה, ואחרי כמה חודשים הם אמרו, זהו, אין יותר, אמזון לייב has to be live. It must be live, כי אתה לא יכול בעצם לשדר לי בלופ סרטון שכבר צילמת מקודם. אז שני הדברים שהם הכי הכי נלחמו בהם, היה הנושא בעצם שלא לעשות יותר סרטונים שצולמו מבעוד מועד, ולא לעשות סרטונים בלופ, כי כולם עשו את זה, וזה מאוד מאוד פגע באיכות הצפייה של אותם אנשים. מי הם אותם אנשים? אז בואו נביא רגע מי זה בעצם אנשים שצופים באמזון לייב. זה לא אנשים שנכנסו עכשיו לאמזון והלכו לפורטל של אמזון שנקרא amazon.com הלכנוס לייב, כי אף אחד לא נכנס לשם. מעט מאוד אנשים נכנסים לשם לצפות בזה. זה אותם אנשים שגולשים עכשיו בקטגוריות מסוימות ומחפשים מוצר מסוים, ואמזון בעצם הולכים להשתיל את הסרטון לייב שאנחנו מזרימים באותו רגע, ממש משדרים לייב סטרים, שידור חי עם האולפנים שלנו פה בתל אביב, אל תגלו לאמזון שאנחנו משדרים מתל אביב, סתם אני צוחק, הם יודעים שאנחנו משדרים מתל אביב, אבל, אבל בעצם אנחנו משדרים את זה בלייב, ואמזון לוקחים את הסרטון הזה שמשודר כרגע, ממש בזמן אמת, והם בעצם משתילים אותו באותה קטגוריה של אותם אנשים שמחפשים את המוצר. כלומר, אם אני עכשיו מוכר את הקוסטה הזו ואני מדבר על זה בלייבסטרים שלי, אז אמזון ידעו לקחת את הסרטון שאני מדבר עליו כרגע, ולהשתיל אותו לאותם אנשים שנכנסו לקטגוריית הקיצ'ן, ומחפשים סכום, או מחפשים איזה קרש חיתוך, ובעצם יופיע להם פתאום איזה מישהו שבלייב, וכתוב את הלוגו הזה של הלייב אדום בצד, כמו שאתם רואים בפייסבוק שם למעלה, או איך שלא רואים את זה, הם רואים את זה והם אומרים, אוי, מישהו פה מדבר על איזשהו מוצר שקשור לתחום המטבח, בואו ניכנס למוצר הזה ונצפה בו. אז זה בעצם הרעיון של האמזון לייב, ובעצם אמזון באו ואמרו, אנחנו ניתן לכם את החשיפה הזו, בלי לחייב אתכם כרגע כסף, אני בטוח שהם יחייבו כסף בהמשך, אז כרגע השירות עצמו, מהבחינה שלנו, אנחנו גובים את הכסף עבור אותם הטלנטים והצלמים והאורחי לייב אונליין שנמצאים באולפנים, ובעצם מציעים את השירות הזה לסלרים, שזה שירות שהוא מאוד פרימיום, כי אנשים שבעצם רואים מישהו שעושה סרטון, ממש שואו על המוצר שלכם, שואו שנמשך כמה דקות, ממש כמו בערוץ הקניות, שמדברים על איזשהו מוצר מספר דקות, אז זה חוויה מדהימה, ובעצם אחד היתרונות של זה, אגב, זה שאותו סרטון שיעלה בלייב, אחרי שאנחנו נסיים אותו, הוא גם נשאר מוטמע באותו עמוד מוצר למשך כמה שעות, עד שבעצם אנחנו משדרים אותו שוב באותו יום בערב, אנחנו משדרים פעמיים כל יום, המון המון דברים קורים בסיפור הזה, אני אומר לכם שזה באמת משהו מאוד מאוד דינמי ומאוד מאוד משתנה, אבל יש לנו באמת לקוחות מאוד מאוד נאמנים שעפים על זה, והרבה מאוד מתחרים שלהם שפונים אלינו כל הזמן ואומרים, אנחנו גם רוצים, למה רק למוצר הזה, כשנכנסים לעמוד שלו, אז רואים ישר מתחת לתמונה הראשית, יש את הלייב הזה ששודר לפני שעה, שעתיים, שלוש, והוא נשאר שם למשך מספר שעות, ונותן פשוט, authority, דיברנו על אוטוריטה, זה נותן social proof, זה בעצם מדבר על המוצר בצורה כזאת אמיתית וסוחפת עם הטלנטים האמריקאים שלנו, שאנחנו מחזקים אותם פה, ובמקום באמת שבן אדם רואה איזה סרטון שנראה מדהים, זוכרים שדיברנו על המים הזה שרץ בפייסבוק, שהפרופסור אמר פעם תעשו ככה וכולם עשו, והיום איזה בלוגרית אומרת משהו, ואנשים רואים את הבלוגרית הזה ורצים לקנות את זה, אז דווקא כשמישהו אחר בעצם מדבר על המוצר שלנו, וזה בא ממישהו אחר, מישהו אחר אומר, המוצר הזה הוא כל כך מוצלח, בגלל אנחנו בתור קונים, הרבה יותר נפתחים לזה, הרבה יותר מאמינים בזה, והנה עוד דוגמה, אנחנו כשהתחלנו לפני מספר חודשים, אז אנחנו באמת היינו עושים סרטון הפקה מושקע בטירוף, בטירוף למוצר הזה, עם אפקטים וטייטלים ותלת מימד ואנימציות, עוד שאמזון באו ואמרו לנו, אתם מפסיקים עם זה עכשיו, אתם לא עושים יותר סרטונים מצולמים מבעוד מועד, אתם עושים רק live shows, ממש, מופע חי שמצולם באולפן עם כמה מצלמות, מכמה זוויות, זה מה שאתם עושים. ובשנייה הראשונה זה מאוד מאוד הפתיע אותנו, וככה נלחמנו בזה ואמרנו, מה, אבל כל הלקוחות שלנו זה מה שאנחנו עושים להם, אנחנו בעצם מציגים את המוצר, יש מישהו בלייב שאומר, let's watch this great video that we made for this product, כאילו מציגים, בואו נראה את הסרטון שהפקנו עבור אותו מוצר, והם אמרו, לא, אתם בעצם למעשה עובדים על המערכת, אתם כאילו עומדים ב-terms of service, בחוקים שהצבנו, אבל
בסופו של דבר אתם בעצם מרמים את המערכת, כאילו אתם אומרים בואו נצפה בזה ביחד, ואז אתם מראים סרטון שצולם מבעוד מועד. ושינינו את זה, ואז מיד הלקוחות שלנו אמרו, מה אתם משנים את זה? אבל אמרנו, זה מה שאמזון רוצים, ובואו ננסה. באמת ברגע שעשינו את זה, אז התוצאות היו מדהימות. כי באמת אנשים מעדיפים לרכוש משהו שהוא נורא אמיתי, ונורא כאן וקורא וחי ונושם. אנחנו עכשיו, אני רוצה באמת לנסות לצאת פה רגע אחד, ולהיכנס לאמזון לייב, ובואו נראה את זה ביחד, ככה זה מעניין אותי לראות מה קורה פה, איך נראה העמוד של אמזון לייב, אנחנו בעצם נכנסים לעמוד, ואנחנו יכולים לראות איזה מישהי שהיא מציגה את זה וזה, זה במיוט, ככה אפשר לראות את הלייב הזה, ואנשים יכולים לדבר פה בצ'אט. אנחנו יכולים לראות את זה כי אתה עושה שייר לפרזנטציה, למצגת ולא למסך שלך, תראה אם יש לך אפשר. הבנתי, אז אני אתקן את זה עכשיו, טוב שאתה אומר לי, אני אתקן את זה עכשיו. בשביל זה אני אתקן את המיקום שלי. אנחנו נתקן את זה עוד רגע. אוקיי, בואו נראה. אני כמוך, זו פעם ראשונה שאנחנו מתעסקים עם זה. שייר, אם אני חושב שמצאתי, ושייר, בואו נראה את זה. כן, אנחנו רואים את זה? אני פשוט אעלה את זה לאוויר, ותכף אנחנו, רגע, זה עולה. הנה זה, מצוין. ככה אפשר לראות בלייב מה שאנשים צופים בו כרגע. וככל שאנחנו גוללים, אז באמת אפשר לראות היום המון המון סרטונים שונים, של כל מיני גורמים וכאלה. הערוץ שלנו הוא נקרא Top Rated. אני טוב שזה משהו גורם להם להגיע לפה. מה? אנשים מגיעים לפה באופן אורגני או שמשהו גורם להם להגיע? לא, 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 אף אחד לא מגיע לפה. ממש מעט מאוד אנשים נכנסים לעמוד הזה. ממש ממש מעט אנשים נכנסים לעמוד הזה. ורוב הצפיות שבעצם כל סרטון נחשף אליו, זה בעצם בעקבות החשיפה של אותם סרטונים בעמודים השונים של המוצרים, אז ככה ממש מצליחים לראות את זה בעמודי המוצרים. גם בסלולר וגם בווב. בדיוק, בדיוק, ממש ככה, ממש ממש ככה. אז הערוץ שלנו באמת ערוץ מאוד מאוד דומיננטי באמזון, אנחנו מאוד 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 דומיננטים, עכשיו זה בדיוק שעת ביניים כזו, שזה לא בוקר ולא ערב שם, אז לא תראו הרבה סרטונים שלנו פה, אבל גם קל מאוד לזהות את הסרטונים של Top Rated של הערוץ שלנו, כי תמיד תראו פה Top Rated ואת המסגרת הברודה הזו, גם פה אפשר לראות מסגרת ברודה, אני לא יודע אם רואים את האכבר שלי, פה ב-Health אנחנו רואים מסגרת ברודה, ועוד מסגרת ברודה, ופה בבייבי מסגרת ברודה, ומסגרת ברודה, ומסגרת... זאת אומרת, אנחנו מאוד מאוד דומיננטיים, אחד הערוצים הכי פופולריים בנושא, תמיד אפשר לראות את המסגרות הברודות האלה, עם הלוגו הזה של Top Rated, ולדעת שזה איזשהו סרטון, שהוא סרטון שלנו, ובאמת, הסרטונים הם בעצם מציגים את המוצר ככה בלייב, עם טלנטית חמודה, שהיא ממש... לייבית לגמרי, מדברת על המוצר, מספרת עליו, זה כרגע לא בלייב, זה ממש לחצתי על זה מתוך הלינקים פה למטה, אבל זה ככה הסרטונים של Top Rated, ואם אני ארוץ פה קודימה, אז היא ככה מדברת על המוצר, מחזיקה אותו, זה איזשהו סוג של בירול כזה, שמציג את המוצר ככה, בכל מיני אפקטים של לייבסטייל, דיברנו על זה, לגרום לבן אדם להרגיש כאילו הוא חלק מהמוצר. כן, זה מעניין לראות את זה. עכשיו, אחד השינויים שעשינו היה באמת לבקשת אמזון להפוך את זה לשואו. זאת אומרת, ממש לדבר על איזשהו שואו, שיש כבר יותר מטלנט אחד, ולנו זה מאוד מאוד מייקר את הסיפור, אבל אני יכול להגיד לכם שזה עובד מדהים, שבאמת הטלנטים מדברים על המוצר, והם ככה יש ביניהם אינטראקציה, אז אנחנו עומדם משלמים כפול שתיים לשתי טלנטים, אבל התוצאה היא הרבה יותר איכותית, וגם יש סוג של ממש... רפור, חיבור בין הטלנטים, וככה זה גורם למוצר להיות הרבה יותר רלוונטי והרבה יותר מעניין, וגם רואים אותם באמת משחקות עם המוצר ומדברות עליו, אז ככה זה מושך את הלקוח כשהוא רואה את אותו לייב מופיע בתוך הסטרים, זה קופץ לו והוא ככה ממש מסתכל על זה. מעניין אותי לראות, באמת, לקחת איזשהו סרטון פה, אולי אני אוכל לראות את נניח באמת את זה לרגע, ו... להיכנס לתוך העמוד של המוצר, ובואו נראה פה בעמוד של המוצר, כן, אז כמו שאתם רואים, הלייב נגמר לפני 17 שעות,
אבל זה עדיין מופיע פה, תראו כמה שזה משדרג את אותו עמוד קטלוג של המוצר, ובעצם תראו כמה שזה יפה, שאותו בן אדם שנכנס לעמוד מוצר באמזון, וגולל קצת למטה, קופץ לו פה אותו סרטון של טופ רייטד, שבעצם אתה בא ואת אומר, הנה מוצר שהוא אמזון טופ רייטד, מוצר שנבחר על ידי, גם תחשבו איזה יופי, תראו, כתוב לכם פה בקטן, טופ רייטד is an influencer on Amazon, כלומר, טופ רייטד זה אינפלואנסר בתוך המערכת הלייבים של אמזון, ואנחנו יוצרים פה social proof, אנחנו יוצרים פה אוטוריטה, אותה חברה לא אומרת, בואו תראו את המוצר שלנו שהוא הכי מדהים, אתם רואים, יש פה סרטון בתוך ה-hero images פה למטה, כמו שדיברנו על זה קודם, ובעצם אם נצפה בסרטון הזה, זה סרטון שבעצם יגיד, המוצר שלנו הכי טוב, הכי מדהים, הכי יפה, אבל לראות דבר כזה, שכתוב פה live streams featuring this product, ואני רואה את אותו סרטון, גם כמה שעות אחרי שסיימנו את השידור, ובעצם מציג את המוצר הזה, אז אתם יכולים לדמיין לעצמכם איזה עוצמה יש לזה, שככה הבנות מציגות את המוצר, וזה בלייב מהאולפנים שלנו פה בתל אביב, זה ממש ממש כיף לראות את זה, ממש ממש כיף לראות את זה. אני ככה ארשה לעצמי, בגלל שאנחנו חברים, להגיד לך שאנחנו נצטרך קצת להעביר הילוך, כי אנחנו כבר חורגים מהזמן של הלייב שלנו, והכל נורא נורא מעניין, אפרופו לייבים, ואני באופן אישי כבר למדתי פה המון, אבל אני דווקא אשמח לשמוע מה אתם כחברה, כגוף יכולים להציע לנו, לחברי אמזון נונסטופ, ולאנשים שצופים בדבר הזה עכשיו. אז קודם כל, אני אגיד לך בדיוק, משהו מעניין, אני רק אחזור לפה, ואני אעשה שיתוף בואו נראה איך אנחנו עושים את זה, remove, בואו נעשה פה שיתוף נוסף, ואני מקווה שזה יעבוד, אני ממש הופך להיות איש גג בזכותך. אתה פה במשבצת של עורך וידאו, אז אתה עושה עבודה מצוינת. יופי, אז בואו נראה שאתה יכול לעשות share למסך שלי עכשיו. אני רוצה רק שתדעו שבגלל בגלל שהעבודה היא עבודה מאוד מאוד קשה, אתם רואים, זה ממש טלנטים וזה ממש שידורים, אז אנחנו גם מאוד מוגבלים, אנחנו לא יכולים לקבל את כל העולם ואשתו, ובאמת אנשים שרוצים שנעשה להם לייבים באולפנים, אז זה דורש מאיתנו לכתוב תסריטים ולהתארגן עם המוצרים ולהביא את הטלנטים והצלמים והאורחים שמאורחים בלייב ומשדרים את זה, זה עבודה מאוד מאוד רצינית, ואנחנו באמת יכולים לקבל כמות קהל, מה שנקרא מאוד מאוד מסוימת, אז אנחנו בעצם עכשיו נציע לחמשת הלקוחות הראשונים שיצטרפו אלינו במהלך פברואר. אני נציע לארבע. ארבע לקוחות. לא, אתה האמת, אנחנו נכניס אותך ככה, נתחיל את הבן לבן. אז אנחנו נותן 50% הנחה, כי אנחנו ממש מעלים את המחירים. יש לנו מחיר מאוד מאוד יקר, ואנחנו כנראה נצטרך לשמור על המחירים היקרים שלנו בשביל לממן את ההפקות המאוד יקרות ואת הצוות. אני רוצה שתבינו משהו נורא נורא חשוב. כשאתם משלמים לנו, וזה שירות שעולה כמה מאות דולרים, אחרי ה-50% הנחה האלה, זה כמה מאות דולרים מדי חודש. אתם צריכים להבין את כמות האנשים, בעיקר הפרילנסרים שיושבים ועובדים איתנו, כל הטלנטים האלה, השחקנים, כל אותו צלמים ואורחים שמגיעים ממש לצורך השידורים האלה כל יום, גם בשעות לא שעות, כי אתם יודעים שבשעות בשעות מסוימות בארצות הברית, זה שעות הלילה מאוד מאוד מאוחרות בישראל. המחירים שאנחנו הולכים היום הם מחירים שאנחנו אפילו לא מרוויחים עליהם כסף, ברמה כזו, אנחנו כל כך מעריכים את הפוטנציאל האדיר שיש באמזון לייב, שאנחנו נותנים מחיר שהוא באמת העלות שלנו להביא את הצוות ולשדר. אני רוצה שתבינו שכל יום, כל יום למשך 5 ימים בשבוע, חודש שלם, טלנטים מגיעים ומשדרים סרטונים בשבילכם. ואם אתם תצטרכו היום להסיק איזה טלנט או משהו ולהביא אותו, זה יעלה לכם אלפים. יאללה אלפים, אתם יודעים רק להביא את האיש מצלמה ותצוד, ובטח שלא יהיה לכם מולפנים ותאורה וסאונד וכל הדברים האלה. אבל אנחנו נורא מאמינים בזה. והמחיר שלנו באמת יקפוץ למחיר המלא, אני מאמין, בשבועות הקרובים, לפי דעתי עד סוף החודש, כי אנחנו צריכים גם להתחיל להרוויח מזה כסף, ולא רק להריץ את המערכת כמו שצריך. ולכן אנחנו כרגע רוצים לקחת עוד איזה 5 לקוחות לחודש פברואר, והם עדיין יקבלו את ההטבה המדהימה הזאת של 50% הנחה, שהיא בעצם סופר סופר אטרקטיבית, וכל מי שיעשה את החישוב בעצמו יגלה שהעלות שלו היא מגוחכת. אני רוצה לדבר על כמה סטטיסטיקות, מאז שהתחלנו לעשות את הלייב שואוז האלה, שממש לייבים לייבים, שזה ממש תוכנית כזאת של כמה דקות על כל מוצר, ועוברים למוצר הבא, אנחנו גם מצרפים 3 מוצרים מאותה קטגוריה, לאותו סרטון, לאותו תוכנית,
שזה גם איזה מהלך שעשינו, שממש העלה את כמות הצפיות והקלקות על כל סרטון כזה, כי בעצם מה שקורה, זה שגם אם מישהו הגיע לעמוד מוצר שלנו, מהסרטון הזה, הוא נחשף לעוד שני מוצרים אחרים, שהם גם בקטגוריה. לא מתחרים בנו ישירות, אבל הם גם בקטגוריה. מה שיפה בזה, זה שגם אם מישהו הגיע לאחד משני המוצרים האלה, הוא נחשף למוצר שלנו. אז יש פה איזשהו סוג של קומונה כזו, שאנחנו עובדים עם הסלרים שלנו, שמרוויחים בעצם פי שלוש, ומה שהם היו מרוויחים, אם הם היו מעלים את הסרטון שלהם בלייב, בודד לבד בעצמם. אז אנחנו ממש נחשפים לאלפי צפיות, שזה מגיע למאות אלפים של צפיות ואימפרשנס באמת כל חודש, וגם באמת למעלה מאלף, אלפיים הקלקות לכל מוצר בחודש, שזה יוצא מחיר מאוד מאוד אטרקטיבי פר הקלקה. אבל זה שוב משתנה בין מוצר למוצר, אנחנו רואים מוצרים שאנשים אומרים, אין מצב שאנחנו מסכים את הלייבים האלה, מהרגע שהתחלתם לעשות את הלייבים האלה, המחירות שלנו עלו בטירוף, לאנשים שאומרים, וואלה, הלייבים האלה עוזרים בכמה טיפות נוספות, אבל זה מאוד מעלה אותנו גם ברמה האורגנית, כי כשאנשים מקליקים על הסרטון וידאו, זה גם משדרג את הרנקינג ונותן קצת מיץ. מה אתה אומר, יגאל? אני שומע אותך מטושטש, מה אמרת? דיברתי במהלך המילים האחרונות שלך, ולדעתי לא שמעת אותי. אז יש פה, קודם כל, יש פה עוד מצטרף נוסף שרוצה ככה להצטרף לתוכנית שלך, קוראים לו רז פז, המשתתף הקבוע שלנו וזוכה מיטב הפרסים של אמזון נונסטופ. אני יכול להגיד לך באופן חד משמעי, הוא הבחור שזכה עד עכשיו והכי הרבה פרסים, ולגמרי להצטרף לתוכנית שלך, אני חושב שזה פרס, אבל רז פז, אני אוהב את השם הזה, אנחנו אומרים אותו עשרות פעמים בכל לייב, במיוחד בלייבים האחרונים, הוא שואל פה שאלה מאוד מעניינת, מה הכוונה לטלנט? על איזה סדר גודל אתם מדברים? אוקיי, והוא שואל... אז כמו שבאמת אפשר לראות לכל בן אדם שנכנס לאמזון.com על הכנוס לייב, וממש לספוט בסרטונים שלנו, שאתם זוכרים, יש להם מסגרת ורודה כזו, עם הלוגו של טופ רייטד, אתם תוכלו לראות, זה טלנטים שבעצם הם... כרגע אנחנו משתמשים, יש לנו ממש פול של שחקנים, רובם אמריקאים, אנחנו כל הזמן עושים אודישנים לשחקנים אמריקאים פה בארץ, מי מכם שככה מסובב קצת בקבוצות של שחקנים וטלנטים, אז כשאני אומר טלנטים, אני מתכוון לזה שהם שחקנים מקצועיים, שיודעים להעביר את המסר והם אנרגטיים, והם לא אנשים ככה שיבואו ויגידו, this is a great product, לא, זה אנשים שהם שחקנים איכותיים, טובים, יודעים להעביר את המסר, אנשי מקצוע שיודעים בהחלט מה הם עושים, ורז שואל שאלה נוספת, אז אתה אומר בעצם שאצלכם לא מחייב את הלקוחות להיות ברנד רג'יסטרים. בדיוק, זה אחד היתרונות הכי מדהימים שלנו, זה משהו שממש התעקשתי עליו מול אמזון, כשאמזון בעצם באו אליי בהתחלה ופנו אליי, ועוד אף אחד לא ידע מה זה אמזון לייב, זה היה במרץ של שנה שעברה, אמרתי לכם כמעט שנה, אז באתי ואמרתי להם, אין לי בעיה, אני לוקח את הכפפה, אני הולך להשקיע מה שצריך, אני אקים את האולפנים של הלייב האלה, אני אעשה ממש אולפנים שמתמקדים באמזון לייב, אבל רוב הלקוחות שלי הם לקוחות קטנים, הם third party sellers, אותם אנשים שאין להם את הפסיליטי, אין להם את המצלמות, את הציוד, את היכולות להפיק לייבים ברמה גבוהה, ואותם אנשים שצריכים מישהו כמוני, הם לא ברנד רג'יסטרי. כלומר, הצ'אנס היחיד, בעצם הדרך היחידה שאני מוכן לפתוח את הערוץ הזה איתכם וללכת עולים, זה רק אם אתם מאשרים לי לשדר את זה גם למוצרים שאינם ברנד רג'יסטרי, ואכן אנחנו עד לא מזמן היינו הערוץ היחיד שיכל לעשות את זה, היום יש עוד מספר ערוצים שעושים את זה, אבל לא ברמה שלנו, לא באיכות שלנו, וזה רק באמת אינפלואנסרים בודדים שקיבלו גם את ההרשאה הזו ליצור את התכנים האלה. שאלה הבאה, אני רק ככה אקריא את התגובה של רז, שבאמת בהחלט יודע להעריך את מה שעשית, שכותב, זה מצוין, כל הכבוד על ההיקשות, עשית שירות להרבה מאיתנו, ואני ממש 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 נוטה להסכים איתו, מה זה נוטה? אני מסכים איתך בו. משמעי. עכשיו נלך לשאלה ככה יותר מקצועית של מירז, הוא ככה קצת יותר לאובי הקורה, ואני מניח שיש לו קצת יותר ניסיון עם זה. מירז, ידידי היקר, אני תמיד אוהב לראות אותך משתתף פה בתוך הלייבים שלנו, והוא כותב, שלום, שלום חברים, יש לי שתי שאלות. ראיתי לייב שירד מהליסט אחרי שנגמר, האם זה אפשרי להעלות אותו שיהיה קבוע? אז קודם כל, לייבים עצמם יופיעו בליסט, כמו שאנחנו ראינו מקודם, למשך מספר שעות אחר כך, וזה לא משהו שאתה יכול לקבוע, להשאיר אותו קבוע. הדרך היחידה שאנחנו מצליחים לשמר את הלייבים שלנו כמעט לאורך כל החודש, זה באמצעות זה שאנחנו פשוט מעלים כל הזמן לייבים חדשים. כלומר, כל יום, בוקר וערב אנחנו מעלים לייבים,
וזו עבודה מאוד מאוד גדולה, יש לנו טכנאי שידור, שבאמת זה העבודה שלה, נוודא שכל הזמן אנחנו מעלים את הלייבים האלה, וכך הלייב בעצם נשאר, וגם כשהוא יורד אחרי כמה שעות, אז אחרי כמה שעות יהיה לייב חדש נוסף של הערב, ואז הוא גם נשאר לכמה שעות, ואין ספק כמו שראיתם, שאי אפשר להתעלם מזה, זה משדרג את הליסט בצורה מאוד מאוד משמעותית, גם למי שהגיע לליסט, גם אם הוא הגיע לליסט, על ידי זה שהוא הקליק על מודעה שלכם או לינק במקום אחר, זה גורם לו להרגיש הרבה יותר נוח לרכוש את המוצר, כשהוא רואה שזה היה, שהוא היה featured בתוך תוכנית טלוויזיה שנקראת Amazon Top Rated, כלומר מוצר שהוא Top Rated באמזון. כמות האוטוריטה וכמות היכולת שלנו לגרום לבן אדם להרגיש נוח לבצע רכישה, עולה בצורה מאוד מאוד משמעותית, כשמישהו אחר בא ואומר, חבר'ה, ניסיתי את הכוס הזו, היא מדהימה, היא נדירה, הנה אני נוגע בה בשבילכם, כמו שראינו, החגורות האלה עשויות ממשהו מדהים, זה איזה איכות, מריח נהדר, אנחנו מאמינים, אנחנו נרכוש את המוצר, זה דבר ממש ממש מדהים. אז אני רוצה ישר לשאול את השאלה השנייה של מירס, מירס אומר, שאלה שנייה, יש לי 4,000 צפיות, 4,000 צפיות בלייב, אבל האמרה לקנייה מאוד נמוכה, מה ממוצע אחוזי הקנייה בלייב, ואני גם מצטרף לשאלה שלו, ואני אשאל אותך, אוקיי, אתה אומר לי שאתם יודעים לעשות את כל העניין האולפני והפרזנטטיבי, האם אתם מתעסקים גם בתוצאות, בניתוח, במקסום תוצאות ברמת הפרסום? קודם כל, נראה לי שנתחיל לחייב את רז פר שאלה, כי אנחנו נעשה לה הרבה כסף רק מכמות השאלה. אבל בסדר. איך לא לא? איך? מה השם? מירס. מירס? כן. סליחה מירס שאמרתי רז, אני מצטער. בכל מקרה, אחד היתרונות הגדולים של סלרים שמשדרים בעצמם, אגב מי שיש לו ברנד רג'יסטרד או מישהו הוזמן לתוכנית של אמזון, יכול לנסות לעשות את הלייבים שלו בעצמו, להבין באמת מה כרוך בזה, כמובן אם הוא יכול לשדר למשך כל יום, פעם, פעמיים, ביום, זאת אומרת, מה שאנחנו עושים לאורך זמן, אז זה דבר מבורך, ואני מאוד מאוד ממליץ לעשות את זה. רוב האנשים לא יכולים לעשות את זה, אין להם את הזמן, אין להם את העקביות והכל, אז אי אפשר לעקוב אחרי זה, אבל דווקא לסלרים יש יתרון שלנו אין, ואנחנו חייבים לציין אותו. כמו שראיתם, אנחנו influencer channel, כלומר, אנחנו ערוץ של אינפלואנסרים, ואמזון לא מאפשרים לנו לראות מחירות. זה אחד הבאסות הכי גדולות שלנו, זה משהו שאני כבר כמעט שנה בעצם פונה לאמזון ואומר להם, חברים, אתם חייבים לתת לנו לפחות לדעת גישה לסטטיסטיקות של המחירה. לצערנו הרב, זה חומר שהוא מסווג לאותו סלר, ואם זה היה באמת אפשרי לי לדעת מה המחירות של הסלר, אז הייתי יכול לשדר למישהו שאני רוצה לגנוב את האינפורמציה שלו, והייתי מקבל מידע על המוצר שלו, ואמזון לא רוצים את זה, אז הם לא נותנים לי את האינפורמציה לגבי המחירות, זה נותן שמאוד מאוד קשה לנו, מאוד מאוד מקשה עלינו באמת עם הנושא הזה, אבל הסלרים עצמם יודעים לראות את השינוי כמובן ואת המגמה, כשהם מתחילים לעשות את הלייב סטרימינג לעומת אותם מוצרים כשהם לא שידרו בלייב סטרים, זה משהו שהוא חד משמעית אפשר לראות אותו, בזה. אנחנו כן יכולים לראות את כמות הצפיות, את כמות האימפרשנים באמת, ואת כמות ההקלקות, לצערנו הרב, אני חייב לציין את זה, כי אנחנו, יש לנו שקיפות מלאה, לאחרונה, וזה גם הרבה מאוד אנשים התלוננו ואמרו לנו, גם אנשים שמשדרים בעצמם, שאמזון התחילו לגמגם עם זה, ויש את התקלות טכניות, שאני מקווה שיפטרו במהרה, שאמזון בעצמם התחילו למחוק את הדאטה מהמערכת של הלייבים, אז קחו את זה בחשבון, שזה איזשהו זה, אבל בסופו של דבר, השורה התחתונה זה באמת מחירות, וכשאנחנו מעלים איזשהו סרטון לייב, שרץ עכשיו חודש שלם, ואנחנו רואים באמת מה התוצאות של הלייב הזה, ואנחנו יודעים להשוות, כי אנחנו מכירים את המוצר שלנו מתקופה מקבילה, אז אנחנו יודעים באמת אם זה עובד או לא עובד, וגם עוד דבר שהוא מאוד מאוד גורף, זה שאנחנו רואים שמוצרים מסוימים, באמת מוכרים הרבה יותר ממוצרים אחרים, זאת אומרת, יש מוצרים שאפילו אמזון עצמם, בשיחות איתנו אומרים, תראה את המוצר הזה שמוכר באלפי דולרים מהלייבים שאתם עושים לו, המוצר אחר שבן אדם, באמת הליסט שלו פחות מוצלח, כי הליסט גם אין מה לעשות ממיר הרבה, והוא מוכר ממש ממש יחידות מעטות מהלייבים האלה, אז אנחנו רואים שיש גם כאלה וגם כאלה, ולצערי הרב, בגלל שזה משהו שהוא כולל מאות מוצרים שאנחנו בעצם דוחפים, אז אי אפשר להצביע ולהגיד, בצורה גורפת, כולם הולכים לראות עלייה של 50% במחירות, או כולם הולכים לראות עלייה של 5% במחירות, זה פשוט בלתי אפשרי להגיד, זה נורא תלוי במוצר, משהו אחד הוא חד משמעי, וזה אי אפשר, אי אפשר כאילו, איך אומרים את זה? להתעלם ממנו, וזה בעצם שהלייבים האלה יודעים לייצר מאות אלפי אימפרשנים,
ולהביא אלפי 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 הקלקות לתוך דף המוצר מדי חודש, וזה משהו שהוא בעצם אנחנו יודעים לייצר. לייצר את ההקלקות ולהביא את ה-food traffic, להביא את התנועה לתוך הליסט, אנחנו יודעים לעשות את זה, עכשיו המטרה היא באמת לגרום לזה שהליסט באמת יהיה מוצלח, בשביל שאנשים יקנו את המוצר. טוב, אהוד, אנחנו מתקרבים ממש לקראת, אני מרגיש שאני רואה שאתה יכול לדבר שעות ולהביא לנו עוד הרבה אינפורמציה מעניינת, ואיכשהו אני עם הבעיות קשב וריכוז שלי מצליח להישאר מרוכז, ולהקשיב לכל מילה במילה שאתה אומר. אז אנחנו מקבלים 50% הנחה, 5 הנרשמים הראשונים שיגיעו דרך הלייב שלנו, ויקשו, אגב, איך אפשר ליצור אתכם קשר? אז קודם כל אני רוצה להזמין את כולם להרצאה שעשיתי למעוף, וזו אחת ההרצאות שאני הכי אהבתי לעשות, אז אני מאוד מאוד ממליץ עליה. ובעצם כל מי שנכנס עכשיו לאתר links.to על הכנוס מעוף, יכול לתת לי את השם שלו ואת המייל שלו, בשביל שככה יהיה לי גם את הפרטים שלכם, שאני אוכל לעדכן אתכם. אני לצערי לא מעדכן הרבה, אנחנו נורא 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 עסוקים. מי שמכיר אותי יודע שאני פעם, אני לא בן אדם שמרבה לשווק או לדבר על זה, פשוט לא בגלל שאני לא רוצה, באמת בגלל שאני כל כולי בעולם העסקים הזה ובמה שאנחנו עושים, ובאמת אין לי זמן להתעסק עם להביא עוד לקוחות והכל. אז גם הוובינר הזה זה מצחיק, אנשים יודעים שאני לא עושה הרבה וובינרים, אבל כשאני כבר עושה, אז אני באמת מנסה לתת כמה שיותר מהידע שלי, וכמה שיותר להעניק את הכל, אבל אני נורא מזמין אתכם להיכנס להרצאה שעשיתי למעוף, כי אני חושב שנורא תאהבו אותה, בעיקר למישהו בתחילת הדרך, וזה באמת איך להפוך רעיון מקומי להצלחה בינלאומית, זה מה שדיברתי על זה, ופשוט כל מי שיכנס ללינק הזה, ואני גם אשמח אם תשתפו אותו, אגב, תשתפו, זה, הנה בקשה, תיכנסו ללינק הזה, תרשמו את השם ואת המייל שלכם, תצפו בסרטון, אבל תלחצו על שיתוף, תשתפו את הלינק הזה עם כל החברים שלכם בפייסבוק, שעוד אנשים יוכלו להיחשף להרצאה הזאת שעשיתי, וככה באמת כל פעם שיהיה לי זה משהו מעניין לספר לכם, אני מקווה שיהיה לי זמן לעשות את זה, אז אני אוכל ככה לעדכן אתכם, לשלוח לכם הצעות מעניינות והכל, אז זה באמת שווה, זה דרך נהדרת להיות איתנו בקשר, וכמובן שהדרך הנוספת היא ליצור קשר עם המשרד, או ליצור איתי קשר בפייסבוק, או אני לא יודע אם יש לי פה במצגת דף של צירת קשר, אבל אני אוסיף את זה, ואז ככה אנשים יוכלו לרשום את המספר טלפון של המשרד, שזה זה, 438,100, וזה אתם יכולים לראות את זה גם. והדבר הנוסף שאני אוסיף פה, זה את המייל של הערוץ שלנו, שהוא זה, info@strudeltopraided.club. אז אם מישהו רוצה ממש ליצור איתנו קשר במייל, הוא מוזמן להיכנס לאימייל הזה, ואנחנו נדאג שייצרו איתו קשר, בתקווה שבאמת אנחנו, יש לנו זמן לקבל לקוחות נוספים לפרויקטים שלנו, וכל מי שרוצה באופן כללי גם הפקות וידאו לאי-קומרס, אז אנחנו המקום לפנות אליו, אני חושב, בשביל להפיק סרטונים. איך לא חשבתי על זה? הנה, אני אעשה סדר אחרון ככה, אני יודע שאנחנו גם ממהרים, אבל אני אקח את זה ואני אוסיף פה את האתר אינטרנט שלנו, איך שכחתי, כי מי שיכנס לאתר יוכל לראות מאות סרטונים, אני חושב, שיש שם המון, המון, המון סרטונים. אנחנו רואים את המסך. מציגים את הסרטונים שלנו. אנחנו כרגע במסך שלך? הנה, אני אציג את המסך, הוא ברח לנו. אז הנה זה, רגע אחד, בסוף אני עוד אלמד איך לעבוד עם המערכת הזו, ושאר. אוקיי, רואים? רגע, אני אעלה את זה לאוויר, רק שנייה. אז בעצם יש את הלינק הראשון שהוא בעצם מציג את הלינק להרצאה שלי, שאתם יכולים להירשם, links to מעוף, והאתר של החברה שלנו הוא www.madeinhere.com, ששם אתם בעצם יכולים לראות את כל ההפקות וידאו שאנחנו עושים באולפני הוידאו של Made in Here בתל אביב, דברים ממש ממש מדהימים, ואני ממש ממש אשמח, תוכלו ליצור איתנו קשר דרך האתר הזה. אנחנו לא מספיק מאורגנים בשביל להפעיל את זה, ככה הייתי צריך להכין את זה מראש. בסדר, זה הכי כיף שזה ככה, אותנטי ואתה יודע, אינטימי, זה רק משדר שאנחנו קהילה קטנה וכיפת שמרגישים נוח אחד עם השני. תשמע, קודם כל היה לי נורא נורא מרתק, דבר שני אני רוצה להגיד לך תודה על, אתה יודע, על ההטבה המיוחדת שאתה מעניק פה לחבר'ה של הקבוצה ולכל הצופים של הלייב.
יש פה עוד כמה שאלות, ורז, תסלח לי שאני לא אשאל את השאלה, כי אנחנו כבר בשעה מאוד מאוד מאוחרת. אבל אני אענה ככה, ואני אגיד, אני ארשה לעצמי להגיד שמי שירצה להתעניין לגבי השירות הזה, ומי שירצה לשאול שאלות פרטניות, יוכל לפנות אליך בפייסבוק באופן ישיר. זה בסדר מבחינתך שאני... כן, אני מאוד עסוק, אני גם אם אקח את זה זמן לענות, או שאני אנסה להפנות אותו למישהו מהצוות שיוכל לעזור, אז זה יהיה נהדר. אבל... אבל כן, אבל אם יש שאלות, באמת, אנחנו נדאג לענות להם בסופו של דבר. אבל אני חייב להגיד לך שאחרי כל הפרזנטציה הזאת, ואחרי כל הלייב שעשית, אני עכשיו מעוניין לרכוש את הקוסט 9 שעומדת שם לידך, מכרת להיות עליך לוטין. אני מצטער, זה סולד אאוט. איך זה לא נגמר עדיין? איך זה לא נגמר? הבנתי אותך, הבנתי אותך. נס קד השמן. אז אני אספר לך גם סוד אישי במהלך הלייב ובמהלך כל מה שאתה יודע, כל הדברים העניינים והמעניינים שסיפרת, אני השכלתי לשפוך על עצמי כוס מים, אז אני ככה, גם הייתי פה בתוך הרפתקאות בזמן שאתה שתית את הכוס תה החמה שלך. בכל מקרה, היה לי נורא נורא כיף, היה לי מאוד מאוד מהנה, אני אשמח שתישאר איתנו בקבוצה ומדי פעם ככה תענה על שאלות ועל דברים שרלוונטיים באופן ישיר או באופן עקיף לנושאים עליהם דיברנו. תודה רבה לך על הזמן שלך, היה לנו ממש ממש כיף. חברים, שיהיה לכם לילה טוב, ואגב, זה מדהים, אנחנו לדעתי בשעה מאוד מאוחרת, הכי מאוחר שלקחנו את הלייב הזה, את הלייבים שלנו אי פעם, ואנשים עדיין איתנו בכל הכוח, מבטרים על חדשות, מבטרים על תוכניות טלוויזיה, ועל הכל, ותיקח את זה לחלוטין כמחמאה. חברי אמזון נונסטופ וצופים שלנו, תודה רבה לכם, אנחנו נהיה פה בעוד שבועיים בדיוק עם לייב נוסף ומרתק. זהו, חברים, לילה טוב, ותודה רבה לכם על הכל, תודה רבה לכם על הצפייה. ביי לכולם, תודה יגאל. Bye-bye. Bye.